טוב חברים, ברוכים הבאים לכולם. תנו לי רגע עוד אוקיי אחרון ששומעים ורואים ואנחנו מתחילים. שייל שואל פה אם לא שומעים אתכם, נכון, זה שומעים ורואים אותי ובעצם אתם יכולים לכתוב לי דרך הצ'אט, אז תיתנו לי רגע כתיבה אחרונה פה שרואים ושומעים. מעולה. תודה, תודה, תודה. ברוך עדה, תודה לכם. יאללה, טוב, אז ערב טוב חברים. ואנחנו בזום הזה, המטרה שלו בעצם היא לעזור לכם, משרתי מילואים, ולא רק, גם זוגות צעירים, אבל בעיקר רוב החבר'ה פה הם משרתי מילואים, להבין איך אתם יכולים למקסם את סיכויי הזכייה שלכם, להגדיל את הרווח שלכם כמה שיותר, ואני באמת רוצה להגיד כל הכבוד לכל מי שפינה את השעה וקצת האלה הערב. הזום הזה ייקח סדר גודל של שעה, שעה ורבע, משהו כזה, עד 10 אנחנו כבר אחרי, כולל שאלות, ונעשה את זה כמה שיותר ממוקד. ובאמת, שוב, כמו שהתחלתי להגיד, המטרה היא לעזור לכם למקסם את סיכויי הזכייה שלכם. אני חושב אין כמעט תקדים בעולם לדבר הזה שנקרא דירה בהנחה ומחיר למשתכן. זאת בעצם הזדמנות פז, אני חושב, לזוגות צעירים, לקנות דירה במחיר שהוא משמעותי נמוך ממחיר השוק, ובעצם לייצר קפיצה להון העצמי שלהם, את הקפיצה הכי משמעותית כנראה שהם יעשו בעולם הנדל"ן בחיים. גם אם בהמשך הדרך אתם תעשו עוד עסקאות, העסקה הזאת היא הכי חשובה, כי זאת בעצם הקפיצה הראשונה בדרך כלל. ואם היום יש לכם X כסף, וה-X הזה יהפוך להיות 2X, הדבר הזה הוא מאוד מאוד מהותי. גם העסקאות הבאות יגדילו את ה-2X האלה ל-5X או ל-10, בסוף הגדילה הראשונה בהון היא הכי הכי משמעותית, ומשם כבר אפשר להתגלגל, ובעצם להרבה מהזוגות הצעירים יש איזשהו חסם של בדרך כלל הון עצמי בתחילת הדרך, וסביב הרבה הטבות שיש פה בדירה בהנחה, ואנחנו ניגע בכולם, זה מאפשר לזוגות צעירים להיכנס בעצם למגרש הזה, לעלות על הרכבת הזאת שנקראת נדל"ן בישראל. והמטרה של הזום זה לעזור לכם לעשות את זה נכון. עכשיו, אני אפילו מדייק עוד יותר לרובנו פה בזום, שרובנו משרתי מילואים, ובעצם בהגרלה הספציפית הזאת, ואני אומר בכוונה הספציפית הזאת, כי בקודמת הייתה הקצאה מאוד נמוכה, של סדר גודל של עד 20% בהגרלות, והיום מדברים על בין 30 ל-50% מהדירות בהגרלות מוקצות למשרתי מילואים, ובתוך אותם משרתי מילואים גם יש הקצאה מסוימת ללוחמים. ולכן הסטטיסטיקות שאנחנו נדבר עליהן היום הן סטטיסטיקות שהן סטטיסטיקות כלליות. מה סיכויי הזכייה לבן אדם שרוצה לגשת לדוגמה לנוף הגליל או לרעננה או לנתניה, אבל הסטטיסטיקה היא הרבה הרבה יותר גבוהה למי שהוא מילואימניק, פי כמה וכמה, ולמי שהוא קרבי פי כמה וכמה וכמה, ולכן אני חושב שההגרלה הזאת זו הגרלה עם סיכויי הזכייה הכי גבוהים שהיו מאז ומעולם ללוחמים ולמשרתי מילואים באופן כללי, וככל הנראה לא תחזור בסדר גודל כזה. כן פרסמו שתהיה עוד הגרלה בנובמבר, אבל כנראה שההקצאות למילואימניקים שם יהיו קצת יותר נמוכות, כי באמת הייתה מה שנקרא פתיחת עיניים מאוד גדולה על זה שהקצו כל כך הרבה דירות דווקא למילואימניקים, ולהערכתי זה דבר שאולי יחזור פעם אחת, בטח אם המלחמה הולכת לקראת סיום, זה דבר שהלגיטימציה להקצות כל כך הרבה למילואימניקים תלך ותגדל, ולכן חשוב לעשות את זה נכון. אז זה קודם כל הדבר הזה, ובאמת להגיד כל הכבוד לכולכם שפיניתם את השעה הזאת. מילה קטנה עליי ואנחנו מתחילים לרוץ על החומר. אנחנו הולכים לרוץ פה על הרבה חומר, אני אשתדל לעשות את זה מצד אחד ברור ופשוט, ומצד שני כן לרוץ קדימה, כדי שבסוף זאת לא פגישה אישית עם אף אחד מכם, ולכן אני ארצה לתת לכם את כללי הברזל, כדי שאתם תדעו להפעיל את שיקול הדעת להון העצמי שלכם, להכנסות שלכם וכולי, ותוך כדי אנחנו כמובן נענה על שאלות. אחת לכמה זמן אני אעשה בעצם עצירה ואתם תוכלו לשאול שאלות. מילה קטנה עליי, שלמה טיבי, בן 35, גר בירושלים, נשוי לאביה ומשרת מילואים גאה בחטיבה 12 בגצר בפלחן, ובעצם מתעסק בעולם הנדל"ן קצת יותר מ10 שנים. השתחררתי מהצבא לפני 11 שנים, ובגדול מאז בעולם הנדל"ן מתעסק בליווי משקיעים, שזה בעצם עוזר לזוגות צעירים לקנות דירה להשקעה במדינת ישראל, ורוב הלקוחות שלי הם זוגות צעירים, כמו שאמרתי, רובם באופן מקרי הם משרתי מילואים, ולשמחתי זכיתי לעזור וללוות כמה מאות זוגות לרכישה של דירה להשקעה פה בארץ. דבר שהיה מאוד מאוד משמעותי, צעד כלכלי מאוד מאוד משמעותי עבורם, וזה ממש זכות גדולה בשבילי.
בזום הזה זה באמת משהו שהוא יותר התנדבותי, אין פה איזה שירות או משהו כזה, זה נטו לעזור לאנשים, משרתי מילואים. אני בעצמי עכשיו תוך כדי שירות מילואים, נעלמתי לכם קצת בשבועיים האחרונים, זה כי קיבלנו צו והוקפצנו כל היחידה. ובאמת ממקום כזה, שאני מבין שהרבה משרתי מילואים כל כך עסוקים בשירות מילואים שלהם ובזמן הפנוי מתפנים בקושי הביתה, אז לבוא ולתת להם את המידע בצורה מרוכזת כדי שיוכלו לקבל החלטות. אז זהו, זה היה עליי, ואנחנו מתחילים. אז מה זה בעצם דירה בהנחה? אמרנו, דירה בהנחה זה מסלול של המדינה שבעצם נועד לעזור לזוגות צעירים מחוסרי דיור לקנות דירה בישראל. אני לא אגיד, אני אגיד במילה אולי למי זה מיועד, אז אמרנו או זוגות נשואים, או ידועים בציבור, או גרושים עם ילד ומעלה, או כל מיני קטגוריות ספציפיות אחרות, אבל בדרך כלל מדובר על זוגות צעירים או על רווקים מעל גיל 35. זה המטרה של דירה בהנחה. ההגרלה, כמו שאתם יודעים, נסגרת מיד אחרי החג בשבוע הבא, זאת אומרת שיש לנו סדר גודל של שבוע, 8 ימים מהיום. לדעתי אנחנו מדברים על ה-15 לחודש או ה-13 לחודש, אני לא זוכר במדויק. ובעצם אנחנו מקיימים את הזום הזה דווקא עכשיו, כי מחר חג, ומיד אחר כך אני חוזר לצבא, ובעצם מבחינתי זה הזמן שהיה הכי קרוב למועד סגירת ההגרלות. ולמה זה כל כך רלוונטי? כי יש לנו היום נתונים בלייב, כמה אנשים ניגשו לכל הגרלה, ובעצם לפי זה אנחנו יכולים לדעת איפה הסטטיסטיקה הכי גבוהה לזכייה, ועל בסיס זה אני אבסס את ההמלצות שלי אליכם פה בזום הזה, ולכן רצינו לעשות את זה כמה שיותר קרוב. אם עד לפני חודש, חודש ומשהו נרשמו להגרלות סדר גודל של 70,000 משתתפים, לפני חודש היה סדר גודל של 95,000, היום למיטב הבנתי אנחנו עובדים על איפשהו בין 120 ל-130 אלף מתמודדים, אם לא אפילו קצת יותר, וזה בעצם די השיא, די מה שכיוונו אליו משרד השיכון, ככה שאנחנו פחות או יותר יודעים לאן האנשים ניגשים. כנראה שאנשים עוד יעשו שינויים כמוכם, אגב, אני מעריך שרובכם כבר בחרתם לאן לגשת, ואולי הזום הזה ידייק אתכם ואתם עדיין יכולים לשנות. אז זה לגבי תאריך הסגירה, כמה אנשים ניגשו, דיברנו, ודיברנו על הגרלה נוספת שאמורה להיות בנובמבר. מי שלא יזכה בהגרלה הנוכחית, אני מבקש שלא תשכחו לגשת גם להגרלה הבאה בנובמבר. ונגענו בסיפור של המילואימניקים, אתם תראו שבחלק מהערים, לצורך העניין, היום, לא יודע כמה אתם בקיאים בנתונים, היום הסיכוי הכי גבוה לזכייה הוא בנוף הגליל. 3.5%, 3.5% למי שאינו בן מקום. למה אני מביא את הנתון הזה? כי מבחינתי חשוב שתדעו שמשרתי מילואים ולוחמים אלו נתונים שהם כרגע לא, בעצם כשאתם נרשמתם, או לפחות הראשונים שנרשמו, לא היו צריכים להגיד האם הם משרתי מילואים או לא. זה בעצם חוק שנכנס רק אחרי שפתחו את ההגרלה, ולכן החברות, מלגם ויתר החברות שדרכם הגשתם את אישורי הזכאות, אין להם את הנתונים של האם אתם מילואימניקים או אם אתם לוחמים. רק אחרי סגירת ההגרלות, משרד השיכון יקבל את הנתונים ממשרד הביטחון, ואז יתעדף בעצם מילואימניקים לפי הקצאות שיפתחו רק עבורם, בהתחלה רק את הלוחמים, אחרי זה יתר הדירות שישארו ייפתחו אחוז מסוים רק בעצם למילואימניקים שהם גם לוחמים וגם לא לוחמים, ואחר כך יתר הדירות שישארו ייפתחו לכולם, גם למילואימניקים וגם לשאר הציבור. להערכתי, אנחנו מדברים על זה שמילואימניקים היום לא מייצגים את רוב האוכלוסייה, ולכן אני מעריך שמתוך מי שניגש, פחות משליש אלו משרתי מילואים. זאת אומרת שמשרת מילואים בסוף הסטטיסטיקה שלו היא לא 3.5%, היא יכולה להיות משמעותית גדולה יותר, כי בעצם רק שליש מהמתמודדים מתמודדים על חצי מהכמות, ובטח לוחמים, שזה עוד קטגוריה שהיא תת קטגוריה, שאני חושב שבחלק מההגרלות גם יכולה לעבור את ה-12 ו-15 ולפעמים גם 20% זכייה ללוחמים מילואימניקים. אני יכול להגיד לכם שבהגרלה הקודמת לא קיימתי זום כזה, אבל כמה חברים מהפלוגה ומהבית שהתייעצו איתי, המלצתי להם לאן לגשת, ולהערכתי חצי מהם זכו, שבעיניי זה נתון מדהים, אני הופתעתי מהכמויות, אבל זה ממש Game Changer בחיים של אנשים, ואני יכול להגיד לכם אלו אנשים שניגשו כבר 3 ו4 ו5 שנים, ויכול להיות שגם העצה שהם קיבלו, אבל בטח התעדוף שהם קיבלו כמילואימניקים, עזרו להם להגדיל את סיכויי הזכייה שלהם. טוב, אז עכשיו אנחנו מתחילים לצלול לפרקטיקה, ואני חושב שהדבר הכי חשוב שאנחנו מגיעים אליו
כשאנחנו ניגשים להגרלה הזאת של מחיר למשתכן, ואני חושב זה בלבול שקיים אצל המון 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 מהמשתתפים, זה האם אני מסתכל על ההגרלה הזאת כמשקיע, או האם אני מסתכל עליה כזוג שמחפש מקום לגור. ואני יכול להגיד לכם שמניסיון העבר, גם שלי עם לקוחות בעסק וגם אנשים שמתייעצים איתי על מחיר למשתכן, ואנשים שזכו, ואנשים שקנו, ואנשים שכבר קיבלו מפתח, הסיכוי שאתם תגורו בבית שתזכו בו בדירה בהנחה הוא מאוד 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 נמוך. גם כי זה מתעל אתכם לערים שלא בהכרח הייתם רוצים לגור בהם, גם כי זה מתעל אתכם לפרויקטים שאולי בתוך אותה העיר הם לא בהכרח במיקום הנכון, וגם לא בהכרח בגודל הנכון כשיגיע הזמן שלכם לבחור. יכול להיות שאתם צריכים דירת 4 חדרים ונשארו רק דירות 3 חדרים. ככה שזה כנראה לא יהיה הצורך שלכם. ויכול להיות שהיום כשאתם בוחרים דירה, אבל תקבלו אותה רק בעוד 4 ו5 שנים, אז כבר הסטטוס המשפחתי שלכם משתנה, ולכן אתם ככל הנראה לא תגורו בדירה הזאת. ולמה זה חשוב? כי מי שיסתכל על ערים ורק יגיד לעצמו, זאת עיר שהיא רלוונטית, זאת עיר שהיא קרובה אליי, זאת עיר שהיא עיר נחשבת, ולא ישאל את עצמו, ובעצם מי שישאל את עצמו איפה הייתי רוצה לגור, או איפה יש אולי סיכוי שאני אגור, אני חושב שהוא עושה טעות, כי הוא מקטין משמעותית את סיכויי הזכייה שלו. אני חושב שמי שניגש לדירה בהנחה, שוב, זה המלצה כללית, לא המלצה ספציפית, זה לבוא ולהסתכל על זה כמשקיע. אני שואל את עצמי איפה סיכויי הזכייה הכי גבוהים לזכייה, ואיפה הרווח הכי גדול שאני יכול לעשות, ושם אני הולך לגשת. ובעצם אני מבין שהדירה הזאת הולכת לשמש אותי להשקעה, ובעצם היא זו שתאפשר לי בהמשך החיים לקנות דירת מגורים. זה כן מצריך מכם הבנה שכנראה ב7 השנים הקרובות אתם לא תגורו בבית משלכם, אלא אם כן תקנו דירה שנייה, אבל זה יהיה כרוך בהרבה מאוד מיסים. אבל זה יצריך מכם גמישות, אנחנו מוכנים, אתם תצטרכו להיות מוכנים בשנים הקרובות לגור בשכירות, ולגור איפה שאתם רוצים. אגב, בעיניי זה מאפשר הרבה גמישות לגור בשכירות איפה שאתם רוצים, ולהשקיע איפה שתעשו הכי הרבה כסף. זה בעיניי כלל פשוט וחשוב, ואם יש משהו שהייתי רוצה שתיקחו מפה, והוא כנראה ישפיע על כל המשך הזום הזה, זה לשחרר את נושא המגורים ולהתמקד בנושא ההשקעה. אם אני ניגש לדירה בהנחה, אני משקיע. אני קונה בהתאם ליכולות שלי ואיפה אני אעשה הכי הרבה כסף, ולא איפה אני רוצה לגור, ולא איפה קרוב לי. עוד דבר שאנשים הרבה פעמים אומרים לי, אני רוצה דירה שאפילו, אתה יודע מה, נכון, זה להשקעה, אבל שיהיה לי קל לנהל אותה, אני רוצה להגיע, להתעסק עם הסוחרים, אם יהיה לי תיקונים בבית. חבר'ה, תשחררו את זה, אם זה לא אילת או קריית שמונה לצורך העניין, תשחררו את השיקול הזה. הדירה הזאת, ואני באמת אתן על זה מיד כמה מילים, הדירה הזאת זו דירה שאתם ככל הנראה לא תחזיקו בה פיזית כדירה שעומדת הרבה שנים. למה? כי אם מחר בבוקר תזכו בדירה, ייקח הרבה זמן עד שבכלל תחתמו עליה, וייקח הרבה זמן עד שהיא תהיה מוכנה, וכשהיא תהיה מוכנה זה כבר יהיה לקראת כבר המועד שבו תוכלו כבר למכור אותה ולממש אותה. ולכן ההתעסקות שלכם בדירה כדירה מוכנה היא תהיה אולי סדר גודל של שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, לא 30 שנה. ולכן זה יהיה לגמרי בסדר אם הדירה תהיה במרחק 2 נסיעה, יכול להיות שאתם תגיעו אליה רק פעם או פעמיים בחיים שלכם עד שתמכרו אותה מניסיון. אוקיי, אז זה קודם כל הנקודה החשובה של להסתכל על כל המהלך הזה כהשקעה ולא כמהלך של מגורים. ואני מתקדם לנושא הבא. אם יש לכם שאלות, חבר'ה, אני אשמח שתרשמו אותם ככה בהודעה ממוקדת, את כל השאלה, ומוזמנים להקפיץ לי תוך כדי, לפי הנושא הרלוונטי שאנחנו מדברים עליו. טוב, עכשיו בעצם הדבר הבא, אחרי שאנחנו נכנסנו למיינדסט של משקיע ולא של רוכש למגורים, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה מתאים לנו, לא איפה הסיכוי הכי גבוה ולא איפה הרווח הכי גבוה. זה יהיה בהמשך הזום, אנחנו נדבר על זה, אבל הדבר הראשון זה מה נכון לי, להון העצמי שלי ולהכנסות שלי. זאת אומרת, אינו דומה בן אדם שיש לו 100,000 שקל הון עצמי, לבן אדם שיש לו 1,000,000 שקל הון עצמי. הוא פתוח להגרלות מסוימות, והוא פתוח להגרלות אחרות. ולכן אני לא אכנס לעסקה, וזה עוד משהו מאוד מצער, ואני חושב שהזום הזה יכול, כנראה יחסוך להרבה מכם את האי נעימות הזאת. אני מכיר אנשים שזכו, יש לי לצערי, יש לי חבר קרוב, שלצערי עשה טעות גדולה, הוא זכה בדירה ברמת גן, דירה בשווי 2 מיליון שקל מתחת למחיר השוק. ביום שהוא היה צריך לקנות אותה, היא הייתה 2 מיליון שקל מתחת למחיר השוק. וכשהוא הגיע לחתום עליה,
הוא בעצם ראה מה מלאי הדירות שיש שם, הוא ראה כמה הון עצמי יש לו, והוא הבין שאין לו מספיק הון עצמי כדי לקנות את הדירה. בעצם עברו שנתיים, הוא זכה בדירה לצורך העניין בשנת 2016, ב-2018 הוא הגיע לחתום עליה, זה הזמן שהקבלן בעצם סיים להגיש את היתרי הבנייה והיה מוכן להחתים את הלקוחות. כשהוא הגיע לחתום, הוא הבין רק בשלב הזה שהוא לא יכול בעצם לקנות את הדירה הזאת, אין לו מספיק כסף והוא ביטל את הזכייה הזאת. הוא גם הפסיד דירה עם פוטנציאל מאוד גבוה, והוא גם הפסיד שנתיים שבהם הוא חיכה לדירה שמראש הוא לא יכול לקנות אותה. ו... וזה היה שנתיים שבהם הוא הפסיד רווח אלטרנטיבי של לגשת להגרלות אחרות ולזכות במקומות אחרים. יותר מזה, בהגרלה שהוא זכה ברמת גן, הוא יכול לגשת לערים אחרות ואולי לזכות בהן. והוא בעצם פספס והפסיד בעיניי המון המון המון, ולכן כבר מפה הקריאה הראשונה זה חבר'ה, תתמקדו במה מתאים לכם, ומה מתאים לכם זה מתחיל בהון העצמי. ואנחנו נדבר עכשיו על ההון העצמי. בנדל"ן במדינת ישראל אתה צריך להביא מינימום של 25% הון עצמי, אוקיי? עכשיו, בדירה בהנחה, וזה רשום לי פה אז אני בגלל זה העיניים קצת למטה, ריכזתי את זה בצורה מסודרת, בדירה בהנחה, בדירות הזולות יש אפשרות להביא פחות מ-25% הון עצמי. זאת אומרת, לפחות תהיו חייבים להביא 100,000 שקל, אבל בדירות מסוימות תוכלו לקבל עד 90% הון עצמי. עד 90% משכנתא, סליחה, זאת אומרת 10% הון עצמי. אז קצת סידרתי את הנתונים ואני גם אשלח לכם את זה אחר כך במסודר בקבוצה, אבל מי שיש לו מעט הון עצמי, שזה בין 0, רגע, יש עוד עודפי תקציב שלך, אני מיד יפעת יענה על השאלה בהמשך הזום, פשוט קופץ לי פה תוך כדי. אה, מי שיש לו בין 0 ל-100 אלף שקל הון עצמי, שיגש להגרלות שצריך להביא להם עד 100. עכשיו, אני אומר 0, יכול להיות שיש פה בן אדם עם 30 אלף שקל. חבר'ה, אם יש לכם רק 30 אלף שקל, אתם עוד יותר צריכים לקנות דירה, כי אתם חייבים להתחיל להעלות את ההון העצמי שלכם, ולכן תגייסו איכשהו הורים, משפחה, הלוואה קטנה, תביאו את ה-100 אלף שקל שלכם, ואחר כך על גבי זה תיקחו משכנתא. של 90%. אז הערים שבהם ניתן להביא 100,000 שקל, פחות או יותר, שוב עשיתי חישוב לפי דירה ממוצעת של סדר גודל של 100 מטר, ולפי המחירים למטר בטבלאות של דירה בהנחה, אז הערים שבהם ככל הנראה תוכלו לקנות דירה עם 100,000 שקל בלבד, אנחנו מדברים על דימונה, מצפה רמון, אכסל, שזה יישוב ערבי, עפולה, טבריה, מעלות תרשיחא וכפר ורדים. אלה הערים, היישובים הזולים יחסית, שבהם תוכלו להגיע עם 100,000 שקל הון עצמי. אני לא אסביר את צורת החישוב, אבל על רגל אחת זה בעצם השמאות, אפשר לקבל עד 75% מהשמאות, עד גובה מסוים וכולי. הערים שהם איפשהו בתפר, וגם מבחינת גובה העסקה, של בעצם עד כ-150 אלף שקל, לצורך העניין מה שנתנו קודם זה עד 100 אלף שקל, מי שיש לו 140-150 אלף שקל כבר יכול לטפס לערים טיפה יותר יקרות, שזה באר שבע, נוף הגליל, עכו, אשקלון, קריית ביאליק וקריית גת, ואחר כך אנחנו מדברים כבר על ערים שמעל 250 אלף שקל הון עצמי, שזה בית שמש, קריית עקרון, יבנה ונתניה, ואחר כך הערים האחרונות שהן בעצם סדר גודל של 500,000 שקל ומעלה, תלוי כמובן באיזה דירה תזכו ובאיזו עיר. אנחנו מדברים על באר יעקב, ירושלים, רעננה ויהוד. בסדר? זה מבחינת שנייה רגע. זה מבחינת כמה הון עצמי אתם צריכים, ששוב, כלל הברזל הוא, אם הדירה, שווי הדירה יהיה עד 1,000,000 שקל, תצטרכו להביא 100,000 שקל. אם הדירה תהיה בין 1,000,000 ל1,500,000 שקל, תצטרכו להביא 10%, זה בעצם הטווחים של בין 100 ל-150,000 שקל. אם הדירה תהיה בין 1,500,000 ל1,800,000, אז תצטרכו להביא את ההפרש, שהוא את ההפרש ל1,350,000. ואם הדירה היא מעל 1,800,000, בעצם שם אתם כבר מתיישרים לכללי השוק הרגילים, שאנחנו מדברים שם על 25%. אוקיי? אז שוב, אם אני מסכם, התחלנו את הזום במיינדסט, אנחנו צריכים להגיע כמשקיעים ולא כרוכשים למגורים, ואז המשכנו להתאמה של גובה העסקה ליכולות שלי, שההתאמה הזאת מתחלקת לשתיים, הון עצמי ויכולת לקיחת משכנתא. עכשיו דיברנו על ההון העצמי, שבעצם מה ההון העצמי המינימלי לאיזה ערים, אני אשלח לכם את זה גם אחר כך בסיכום, בקבוצה, ואני מקווה ככה שכתבתם לכם את מה שהיה לכם רלוונטי, ומבחינת מימון,
עכשיו אני אתן את כלל הברזל. והיה וזכיתי בדירה במצפה רמון, ששווה 1,000,000 שקל, והבנתי שאני יכול להביא רק 100,000 שקל הון עצמי. את היתרה אני צריך לקחת במשכנתה. אנחנו מדברים על 900,000 שקל משכנתה, זה סכום לא קטן. בטח למשק בית שיש לו רק 100,000 שקל, בדרך כלל זה אומר שזה משק בית שלא חוסך המון. זה בדרך כלל, שוב, אני אומר תמיד בדרך כלל, יש גם משקי בית שמרוויחים המון ולא חוסכים כסף. צריך להתקל במשק בית שמרוויחים 40,000 שקל נטו ומוציאים בין 38 ל-40 אלף שקל בחודש. זאת אומרת שהם חוסכים בין 0 ל-2,000 שקל בחודש, אבל בדרך כלל מי שיש לו הון עצמי נמוך זה אומר גם הכנסות נמוכות, לפעמים זה סטודנטים, תקופה מסוימת בחיים וכולי, בעוד שזה רווק שיש לו רק משכורת אחת וכולי. אז בעצם מה כלל הברזל? כשאני אבוא לקחת משכנתה, ירצו לראות שיש לי את ההון העצמי הנדרש, מה שדיברנו קודם, ומשכנתה. כשאומרים לי, אוקיי, בוא תיקח 900,000 שקל משכנתה, אז ירצו לראות הכנסה מסוימת. איך עובד הכלל? על כל 100,000 שקל, אתם תצטרכו להחזיר סדר גודל של 550 שקל בחודש. זאת אומרת, שעל 900,000 שקל, אתם תצטרכו להחזיר סדר גודל, ושוב, זה הכל ככה, אני שולף לכם מהראש, תצטרכו להחזיר סדר גודל של 5,000 שקל בחודש. ה-5,000 שקל בחודש האלה צריכים להוות שליש מההכנסה הפנויה שלכם. אז אם נלך עכשיו בכיוון ההפוך, זוג שמכניס 15,000 שקל, מבחינת נטו, נטו זה אומר הכנסות נטו פחות הלוואות, או התחייבויות כאלה ואחרות, אז אם הזוג הזה מכניס 15,000 שקל נטו, שליש מההכנסה זה 5,000 שקל בחודש, זה המקסימום שהבנק יאשר לו להחזיר בחודש, שזה אומר 900,000 שקל משכנתה. ובעצם ככל שתרצו לקחת משכנתה גבוהה יותר, תצטרכו להראות הכנסה פנויה גבוהה יותר. למה הסיפור של הכנסה בעיניי הוא שני בעדיפות אחרי הסיפור של הון עצמי? כי יש לזה הרבה מאוד פתרונות, שאני אגע בפתרון המרכזי. זאת אומרת, יכול להיות שיש זוג שיש לו 1,000,000 שקל הון עצמי, אבל הם שניהם סטודנטים והם מרוויחים 5,000 שקל בחודש. רגע, הם יכולים לגשת לרעננה או לא יכולים לגשת לרעננה? בעצם התשובה לדבר הזה זה, הם צריכים למצוא פתרון איך הם יוכלו להראות רמת הכנסה גבוהה. זה יכול להיות איזשהו צפי עתידי לשינוי בהכנסה, וזה יכול להיות, זה הפתרון הקלאסי, ערבים. זאת אומרת שהם יבקשו מההורים לחתום ערבות למשכנתה, שבעצם ההורים ערבים להחזרים החודשיים, ואז בעצם אפשר להסתכל לא רק על ההכנסות החודשיות של הזוג, אלא להסתכל גם על ההכנסות של ההורים. בסדר? אז אני מסכם פה רגע פרק ואתם יכולים, נעשה פה רגע עצירה של 2 דקות לשאלות, ראיתי שכבר כתבתם לי פה 2 שאלות. חבר'ה, אנחנו באים לדירה בהנחה, המדינה נתנה לנו פה הזדמנות, חבל על הזמן. אמנם סיכויי הזכייה נמוכים, אבל מי שיזכה יעשה הרבה כסף, ולכן אנחנו ניגשים. זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו מילואימניקים, או רובנו מילואימניקים, ולכן עוד יותר, דווקא ההגרלה הזאת, מי שחיכה פה הרבה שנים, שידע שיש לו פה סיכוי עוד יותר גבוה. הדבר השלישי, אני ניגש פה מהשכל, לא מהרגש, אני ניגש כמשקיע, אני לא ניגש כרוכש למגורים. והדבר הרביעי זה הנושא של ההתאמה של העסקה. אני צריך שהעסקה תתאים ליכולות שלי גם ברובד של ההון העצמי וגם ברובד של היכולת ללקיחת משכנתה. אני עונה פה על 2-3 שאלות ואנחנו ממשיכים לדבר הבא, שהנושא הבא בעצם הולך לדבר גם על סיכויי הזכייה וגם על הרווחיות של הפרויקטים. כותבת פה יפעת, אבל אי אפשר לדעת באיזה מקום אתה זוכה, יכול להיות שאתה בסוף התור ולא נשארו דירות לפי התקציב שלך. יש מה לעשות מול זה? שאלה מצוינת. יפעת בעצם אומרת דבר כזה, נניח וניגשתי למצפה רמון, ובמצפה רמון יש גם דירות 3 חדרים, גם 4 חדרים וגם 5 חדרים, ואני נערכתי לעסקה ב1,000,000 שקל. אבל מתוך 100 דירות שהוגרלו במצפה רמון, לצורך העניין, אני מקום 99 או אני מקום 100. זאת אומרת שכולם יבחרו דירות לפניי, ולי תישאר רק האופציה האחרונה. פתאום, כשתגיע האופציה האחרונה, תגיע אליי, פתאום תישאר רק דירת 5 חדרים, או יישארו רק כמה דירות 5 חדרים, שאלה בעצם דירות יקרות ביחס לממוצע, ואנחנו תמיד מחשבים את הממוצע. אז כן, אין הרבה מה לעשות עם זה. מי שישארו לו רק דירות יקרות, ייאלץ או למצוא פתרון איך לממן את זה, או לבטל את הזכייה שלו. ולכן, אני ממליץ להסתכל על הממוצע. רוב הדירות, ברוב ההגרלות של דירה בהנחה, אמרתי לכם, אני מתעסק בליווי משקיעים, הרבה פעמים אנחנו קונים דירות בשוק החופשי, בפרויקטים שהוגרלו בהם דירות בהנחה. אני מסתכל בדרך כלל על מפרטי המכר ועל התוכניות ועל, איך זה נקרא, תמהילי הדירות שהיו שם והפירוט שלהם. אני רואה שהדירות ששוריינו למחיר למשתכן בדרך כלל אלו יהיו דירות 3 ו4 חדרים.
הרבה פעמים יהיו גם חמישה, אבל כמות קטנה יותר, ולפעמים גם לא יהיה אותם. אז אני כן חושב שאפשר בהערכות שלנו להתכוונן לדירות ארבעה חדרים, וככל הנראה יישארו לנו. צריך הרבה ביש מזל כדי שלא יישארו בכלל דירות שלושה וארבעה חדרים. שאלה נוספת של שייל. את ההון העצמי צריכים להביא מיד או לאחר השנתיים שם קוד במעמד חתימת הדירה. שאלה מצוינת. נדבר רגע על לוחות הזמנים, זה ככה אתה מקדים את המשך הזום, אבל זה בעיניי דבר שהוא ממש קריטי, ומי שמבין אותו, הוא מבין שהאירוע הזה של דירה בהנחה הוא אירוע לא כזה מורכב. נגיד היום אנחנו בשנת 2025, ומחר בעוד חודש קיבלתם תשובה, חבר'ה, זכיתם. מפה מתחיל הסטופר, אפילו ליתר דיוק, מעוד 10 ימים מתחיל הסטופר של השבע שנים, שבהם אתם לא יכולים למכור את הדירה. זאת אומרת, שמ-15 לאוקטובר 32 אתם יכולים למכור את הדירה. זאת אומרת שיש לכם 7 שנים שאתם צריכים להחזיק בה. מה קורה בשבע שנים האלה? אתם לא מיד חותמים על הדירה. אתם זוכים בדירה, זוכים בעצם בהגרלה, ואז מחכים שהיזם יסיים להוציא היתרי בנייה. זה יכול לקחת בין שנה ל5 שנים. יש לי חבר טוב שזכה בחיפה לפני אפילו כמעט 6 שנים, ורק לפני חודש וחצי חתם על הדירה. הדירה מאז עלתה ביותר מ1,000,000 שקל, והוא לא שם שקל, תבינו את האירוע. הוא זכה ב9,000 שקל למטר, המחירים שם הגיעו לכמעט 30,000 שקל. ויכול להיות שהוא אפילו משתתף פה בזום עכשיו, סיפור הזוי. ומה קרה בעצם? ולכן מה יכול לקרות גם במקרה שלכם? אתם תזכו מחר, בשנת 25 תזכו בדירה. רק בשנת 27 או 28 יגידו לכם, חבר'ה, בואו לחתום על דירה, בואו לבחור דירה. רק שיהיו היתרי בנייה, הם יכולים למכור לכם את הדירה. ובשלב הזה, עד אז אתם לא צריכים לשים שקל. זה חשוב להגיד את זה, זה זמן לצבור כסף, זה זמן להגדיל הכנסות. מי שאומר לעצמו, רגע, אני בין עבודות, הכל טוב. ככל הנראה, ייקח זמן עד שיקראו לכם. ולכן, עוברות בינתיים שנתיים שלוש, שהדירה עולה בערכה, ככל הנראה תעלה בערכה, אבל אתם לא שמים שקל, זה מאוד משמעותי. רק ב-2028, כשאתם חותמים על הדירה, רק אז מתחיל לוח התשלומים, לשאלתך שייל, ובעצם אתם שמים בהתחלה 7%, אחר כך עוד 13%, ואז מתחיל שם פעימות, בעצם השלמת ההון העצמי, ואחר כך לאט לאט לוקחים את המשכנתה, תוך כדי התקדמות הבנייה. ולכן לשאלתך, ההון העצמי מגיע רק כשחותמים על הדירה, לא כשזוכים בה. וזה יכול להיות פער של שנים. מה היופי בזה? אני אסיים כבר את הלוחות זמנים. זכיתם ב-25, חתמתם רק ב-28, בינתיים שנתיים שלוש עד שהקבלן מסיים את הבנייה, רק ב-31 הדירה מוכנה, זאת אומרת רק אז אתם משלמים את יתרת המשכנתה, יש לכם שנה אחת להחזיק בדירה, אני אמליץ להחזיק בה לפחות שנה וחצי, כדי שיהיה לכם פטור ממס שבח, בעצם שנה וחצי מטופס 4, וטק, תוך שנה וחצי אתם מוכרים את הדירה, ככה שגם אם השכירות לא בדיוק מחזירה את גובה המשכנתה, אתם לא תחזיקו במשכנתה הזאת הרבה שנים, וזה דבר שמאוד מאוד חשוב להבין אותו. הרבה אנשים מוותרים על זכיות מסוימות בגלל שהם חוששים מזה שהם לא יעמדו בהחזרי המשכנתה ושהשכירות לא תהיה מספיק גבוהה. חבר'ה, אני מזכיר לכם, אנחנו משקיעים פה. אנחנו לא באים למגורים, אנחנו לא באים להחזיק את הדירה הזאת ל30 שנה, אנחנו באים לממש אותה ברגע שנוכל או קצת אחרי שנוכל, בגלל שאנחנו מבינים שהרווח בעסקה הזאת כבר קרה ביום הקנייה. ברור שככל שהזמן יעבור ומחירי הנדל"ן יעלו יהיה עוד קצת רווח, אבל הרווח הגדול שצריך להיות ממומש ולהיכנס אליכם לחשבון הבנק, הוא כבר נמצא ביום שזכיתם בדירה. שאלה אחרונה של יובל, אם אני מחליטה לבטל את הזכייה, אם זה יפגע באיזושהי צורה בהגרלות הבאות, לא, את יכולה לבטל ולגשת שוב. זהו, סיימנו את השאלות, אנחנו ממשיכים לנושא הבא, שמדבר על סיכויי הזכייה. אז קודם כל, חבר'ה, מישהו בן מקום, ואני אשתף אתכם עכשיו רגע בטבלה, שהטבלה הזאת, אני אשלח לכם גם את הקישור אחר כך, זו טבלה ששווה זהב בעיניי, שהיא מתעדכנת בלייב, לא טבלה רשמית של של דירה בהנחה, אלא טבלה שגוף אחר בנה, שבעצם שואב כל זמן נתון את כמות הניגשים לדירה מסוימת, שמתעדכנת באתר של משרד השיכון, מול כמות הדירות, עושה זה חלקי זה, ויודעת להגיד לכם מה סיכויי הזכייה, ואפשר לעשות שם כל מיני פילטרים. והטבלה הזאת, שוב אומר, שווה זהב בעיניי, ו, ולכן אני בכוונה לא פותח אותה, כי אני רוצה שתהיו רגע בקשר. מישהו בן מקום באחד מהערים האלה, צריך להסתכל על העמודה של בן מקום, מישהו לא בן מקום, צריך להסתכל על העמודה של מי שאינו בן מקום. בואו נעשה פה רגע שיתוף מסך.
קח לזה עוד כמה שניות. יופי, אתם אמורים לראות את זה. תכתבו לי רק בצ'אט שאתם רואים. מישהו מתנדב אמיץ. רואים, יופי, תודה עדה. אה, או בעלה של עדה. אה, ככה, תראו, יש פה פילטרים. אני בעצם מפלטר פה קבץ לפי עיר. מי שלא מכיר, שוב, אני לא נוגע פה בדברים שהם בסיסיים, כי נראה לי רובכם יודעים את זה, אבל מי שלא מכיר, אתם יכולים לגשת לכל ההגרלות שתבחרו בעד 3 ערים. ולכן אני מפלטר פה את קבץ לפי עיר, כי מבחינתי שווה ככל הנראה לגשת לכל ההגרלות שבאותה עיר. ופה אני בעצם מסדר לפי גובה סיכויי הזכייה. אז אפשר לראות כאן שההגרלה של נוף הגליל היא ההגרלה עם סיכויי הזכייה הגבוהים ביותר 3.53. אוקיי? אחריה קריית עקרון, אחריה אכסל או אכסל, לא יודע איך להגות את זה. עפולה עם סיכוי של 1.5%, רעננה 1.5% וכולי וכולי, כפר ורדים, מצפה רמון, קריית ביאליק, יבנה, עכו, אתם רואים את זה, הולך ויורד, עד באופן מפתיע אשקלון, שבעבר היא הייתה העיר עם הסיכוי הזכייה הגבוהים ביותר, כי הוגרלו שם כמות דירות מאוד גבוהה, פה אתם יכולים לראות שמגרילים בה רק 120 דירות. וניגשים אליה 17,000 איש, לא ברור לי, בעיניי לא נכון לגשת להגרלה הזאת, זה טעות פטאלית, סיכוי זכייה של 1 ל-300 הולך לזכות שם, לעומת סיכויים של 1 ל-30 שהולך לזכות בנוף הגליל, פי 10, בגלל שמגרילים פה 560 דירות, ואתם יכולים לראות כמה מהם לבני מקום, כמה למילואימניקים, כמה לקרביים, מספרים מאוד מאוד יפים. ושוב, אתם יכולים לראות שנרשמו 7,500. שאלת השאלות, כמה מתוך ה-7,500 שניגשו לנוף הגליל הם מילואימניקים? וכמה מהאנשים שניגשו מתוך 7,500 הם מילואימניקים קרביים? ואותו מילואימניק קרבי, לצורך העניין, יש פה 500 קרבים, אז אותם 500 קרביים הולכים להיות מוגרלים על 83 דירות. זאת אומרת, סדר גודל סיכוי של 15% לזכות. ברגע שמי שלא זכה, יחד עם המילואימניקים האחרים הולך להיות מוגרל על 111,000 דירות נוספות. ורק אחר כך כל היתר הולכים בעצם להיות מוגרלים על יתר הדירות, אחרי כמובן בני מקום. אה, ולכן, רגע, רואים, אבל בנוף הגליל יש צפי לרווח משמעותי. שאלה מצוינת, יצחק, מיד אני אענה עליה. אה, אתם יודעים מה, בוא נגיד מה יצחק שאל פה. יצחק שואל, מה הרווח בנוף הגליל? כאילו, אוקיי, יש שם סיכויי זכייה מאוד גבוהים, אבל יכול להיות שהרווח שם נמוך. ואני, מניסיון העבר, ויצא לי ללוות גם אנשים שזכו, אני אגע בזה בסוף הזום, אחרי שמי מכם שיזכה, על מה כדאי שישים דגש, אבל בעיניי, הרבה יותר משחשוב לזכות בהגרלה עם רווח פוטנציאלי גבוה יותר, אני חושב שכדאי לזכות, כדאי לגשת להגרלה בה יש סיכויי זכייה גבוהים יותר. למה? חבר'ה, בנוף הגליל לצורך העניין אני אזרוק לכם מספר, ושוב הוא קצת מהשרוול, אבל הוא מתבסס על הגרלה הקודמת שהייתה לנוף הגליל, שחבר זכה ועשיתי לו שם סקר שוק מאוד משמעותי. אני מעריך שבנוף הגליל אנחנו מדברים על רווחים של אזור ה-500,000 שקל, 600,000 שקל, אלה רווחים מאוד יפים. לעומת רעננה, שנקפוץ בכוונה אליה, שאנחנו יכולים להגיע שם רגע, קפצתי יותר מדי, רעננה שאנחנו יכולים גם להגיע שם לרווחים של 1,500,000 שקל. זאת אומרת, רווחים של בין פי 2 לפי 3. ועכשיו שאלת השאלות, מה כדאי? וזו שאלה שבעיניי אין לה תשובה חד משמעית, אני לא מתיימר לדעת את האמת, או להגיד בכלל שיש אמת בדבר הזה, אבל שימו לב, האם עדיף לי להיות בסיכוי של 3.5% ולהרוויח 500,000 שקל, או סיכוי של 1.5% לצורך העניין ולזכות ב1,000,000 שקל. אם אתם שואלים אותי אם הסיכוי הוא חצי ואני יכול לזכות בפי 2, אני הייתי מעדיף את הרווח הנמוך יותר ואת סיכויי הזכייה הגבוהים יותר. למה? כי בסוף אתם מבזבזים פה לא רק מי שלא יזכה ברעננה ויצטרך לגשת פעמיים ליעד כמו רעננה. אגב, אני אגיד על זה גם עוד משהו, המתווה הזה של מחיר למשתכן הולך להשתנות ולרדת, ולאט לאט להיות פחות ופחות רווחי, עם פחות ופחות דירות. ככל שהשנים יעברו, זה כל מיני הכרזות ממשלה, ולכן בעיניי, המשפט הידוע, אני מעדיף ציפור אחת ביד משתיים על העץ,
אני לגמרי מאמין במשפט הזה. שוב, אם יהיה סיכוי קצת יותר קטן ורווח הרבה יותר גבוה, יכול להיות שזה שווה, אבל בעיניי, שני פרמטרים הבאים שאנחנו הולכים לדבר עליהם זה סיכויי זכייה מול רווח. ואני חושב שסיכוי הזכייה זה פרמטר הרבה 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 יותר חשוב מהרווח. אה, שוב, אם אין רווח, כמובן שזה לא שווה, אבל אני ממש אעדיף גם לזכות במשהו עם רווח נמוך יותר משמעותית, ובלבד שהסיכויים שלי שם גבוהים יותר. תזכרו מה אני אומר לכם, אם אנחנו לצורך העניין מחשבים שמילואימניק קרבי, ואני יודע שרובכם פה מילואימניקים קרביים. אם אנחנו יודעים שלמילואימניקים קרביים יש סיכוי של בערך פי 5 מבן אדם רגיל, נגיד כי יש להם הקצאה ספציפית והם חתך מאוד קטן באוכלוסייה, זאת אומרת שבנוף הגליל הסיכוי שלהם הוא בין 15 ל-20 אחוז. לעומת רעננה שהסיכוי שלהם יהיה 6, 7, 8 אחוז, ואני חושב 9 אחוז, ואני חושב שהפער הזה הוא דרמטי, הוא ממש ממש דרמטי, ולא חושב שנכון לשחק בדבר הזה. שוב, ממש זו דעתי. עכשיו, למי זה, אני אגיד על זה עוד שני דברים, ושוב, זה כמובן נתון לפרשנות, ושכל אחד ייקח את מה שאמרתי עכשיו לאן שהוא רוצה, אבל בעיניי נכון להסתכל פה על עוד כמה דברים. בסוף כשאתה ניגש לעסקה, בטח מי שהוא גבולי בהון העצמי. אני חושב שמי שגבולי בהון העצמי, שלא ימתח את עצמו לרעננה או ליעדים כאלה, שאומנם הרווח בהם גבוה יותר, אבל זה יצריך ממנו הרבה יותר הון עצמי, וזה יצריך ממנו הלוואות להון העצמי, וזה יצריך ממנו עכשיו שנים קשות עד שהוא ימכור את הדירה הזאת, ויצריך ממנו ערבים, ותזרים שלילי בעסקה, ומשכנתה של 2 מיליון שקל, ומי שזה גדול עליו, שבכלל לא יחשוב על זה, שמראש ילך להגרלות עם סיכויי הזכייה הגבוהים יותר, הגרלות שיש בהן סיכויים גבוהים יותר, כמו שאמרתי, שיותר קל לזכות בהם, וגם רווח נמוך יותר. עכשיו אני אגיד עוד משהו. נכון שברעננה לצורך העניין, בכוונה לקחתי את הדוגמה הזאת, בעיניי אלה שני ערים שהם מאוד שווה לגשת אליהם, והם בעצם כל אחד נוגע בצורה מאוד חדה ביתרון שלו. נוף הגליל, היתרון הגדול שלו, סיכויי הזכייה. ומיד, מי שאל אותי פה, יצחק קודם, אני אגיד מה אני חושב על נוף הגליל ועל ההתפתחות של נוף הגליל, אבל בעיניי נוף הגליל משקפת עיר שבה סיכויי הזכייה גבוהים והרווח קטן יותר. רעננה לעומת זאת סיכויי זכייה עדיין סבירים, אגב, בשונה מהמשך הטבלה אחרי רעננה, ו, ורווח מאוד מאוד גבוה. אוקיי, אז לכן בעיניי נכון לשים אותם אחד מול השני כדי להגיד אוקיי, זה מייצג את סיכויי הזכייה הגבוהים וזה מייצג סיכויי זכייה סבירים מול רווח הרבה יותר גבוה. ו, וזהו, אז ככה, זה היה בעצם הסיפור הזה, ובעיניי, אנחנו מיד נעשה פה זמן של שאלות, זה בעיניי מהות הזום. זאת אומרת, להגיד רגע, מה אני בוחר? נכנסתי למוד של משקיע, הבנתי מה היכולות שלי מבחינת הון עצמי ויכולת החזר, ועכשיו נשאר לי לבחור בעצם איזה הגרלה הכי כדאית, והכדאי הזה הוא מתחלק. שוב, אתם רואים, אני חוזר על עצמי, אבל בכוונה כדי שזה ככה יחלחל, הכי כדאי הזה מתחלק לסיכויי זכייה, סיכויי זכייה מול רווחיות. עכשיו אני אגיד משהו על נוף הגליל, ונוף הגליל בעיניי הוא דוגמה, גם קריית עקרון נכנס תחת הקטגוריה הזאת, שהם שניהם בעצם יעדים עם סיכויי זכייה יחסית מאוד גבוהים, יישובים יהודיים עם סיכויי זכייה גבוהים ועם פוטנציאל. אני חושב שהם שני ערים עם פוטנציאל זכייה לא מבוטל, אבל גם פוטנציאל התפתחות מאוד לא קטן. לצורך העניין, אם ניקח פה את נוף הגליל, אנחנו מדברים פה על סדר גודל של 11,000 שקל למטר, אוקיי? לצורך העניין דירה ממוצעת תעלה שם 1,100,000, אוקיי? תחשבו שבשביל לזכות בדירה כזאת, והיא שווה בשוק לצורך העניין סדר גודל של 1,500,000, 1,600,000. פרמטר נוסף, ושוב, אני בכוונה אומר את זה בצורה ככה חותכת, נוף הגליל נניח מדבר על רווח של 500,000, ורעננה מדבר על רווח של 1,500,000, בואו נעשה את זה אפילו יותר קיצוני. בנוף הגליל אתם תצטרכו להעמיד רק 100-150 אלף שקל הון עצמי. זה דרמטי הדבר הזה. זאת אומרת שאם תבואו עם 100 אלף שקל הון עצמי ותצאו עם רווח של 500,000 שקל, במונחי תשואות, מי שיודע איך מחשבים תשואה, מחשבים רווח חלקי הון עצמי. ככה מחשבים תשואה. נכנסתי עם X, יצאתי עם Y, בעצם אני לוקח את הפער ביניהם ומחלק אותו בכמה שנכנסתי. לצורך העניין, אם קניתי את האוזניות האלה ב-1,000 שקלים, ומכרתי אותם ב-1,500 שקלים, הרווח הוא 500,
המחיר, הכסף, ההון העצמי ששמתי הוא 1,000, זה מה שזה עלה לי. התשואה שעשיתי על האוזניות האלה היא 50%, 500 חלקי 1,000. אז גם פה, מי שיקנה דירה בנוף הגליל, וירוויח 500,000 שקל, ובעצם הביא רק 100,000 שקל הון עצמי לעסקה הזאת, הוא יוצא ב-500% תשואה. לעומת מי שיקנה ברעננה לצורך העניין, דירה של 2 מיליון שקלים ששווה 3 מיליון שקלים, אוקיי? והוא היה צריך להביא 500,000 שקל הון עצמי, והרווח הוא 1,000,000 שקל, אז אנחנו שוב פעם נסתכל על זה 1,000,000 שקל חלקי 500,000 הון עצמי, זאת אומרת שהוא יעשה רק 200% תשואה, ולא 500% תשואה. בטח מישהו תיקן אותי על ה... לא, אוקיי, אז אני רק אדייק. נוף הגליל, אם באת עם 100 ויצאת עם 500, עשית 500% תשואה. רעננה, אם באת עם 500 ויצאת עם מיליון, עשית רק 200% תשואה, ולכן, אמנם עשית בכסף יותר כסף, אבל בקצב הגדילה שלך גדלת יותר לאט, ולכן, שוב, גם הערים שבהם הרווח הוא נמוך יותר, עצם זה שאתה יכול להביא, וזו הטבה, שאתה יכול להביא מעט הון עצמי, אז אני חושב שהתשואה שלך תגדל, ואת יתרת ההון העצמי שלך תוכל לשים במקום אחר. זהו. אני עוצר פה רגע, אנחנו נעשה עכשיו שאלות על מה שדיברנו עד עכשיו, ובעצם אחרי זה ניתן איזשהו סיכום של כל מה שדיברנו, ואחרי זה נדבר על מה קורה אם אתם זוכים, מה כדאי לזכור, זה השלב כבר שמתחיל להיות הרבה יותר ספציפי, היום הכל תיאורטי, איפה אני אזכה, באיזה דירה, איזה דירה תהיה לי, אני רוצה שתדעו מה אתם עושים אם בעוד שבועיים, שלוש, 4 שבועות לצורך העניין, משהו כזה, אתם מקבלים הודעת זכייה, זכיתם בדירה בהנחה, מה אתם עושים עם המידע הזה? איך נערכים לזה, איך נערכים מבחינת הון עצמי, איך נערכים מבחינת עבודות, על מה כדאי להסתכל, אתם תזכו לא רק בעיר ספציפית, אתם תקבלו הודעה באיזה עיר זכיתם, ובאיזו הגרלה זכיתם, ואיזה מקום אתם בהגרלה, זה מה שאתם תדעו ברגע שתקבלו הודעת זכייה. אז מיד אני אדבר על זה, ובואו ניתן רגע זמן לשאלות, וגם אני אגיד מיד אחרי השאלות, מה עושים אם לא זוכים. ההמלצה שלי להמשך. אז קדימה, בואו נראה שאלות שלכם. אה, ברשותכם אני סוגר פה רגע את הטבלה, כדי שתראו אותי נורמלי. וגם שאני אראה את הצ'אט נורמלי. אז קודם כל יצחק שאל האם בנוף הגליל יש צפי לרווח משמעותי. אני באופן מקרי, כי לא את כל ההגרלות פה יכולתי לחקור, אבל את האזור איפה שמוגרלות הדירות של נוף הגליל חקרתי קצת לעומק, ובעצם היום יש שם רכבת, אני לא זוכר את השם שלה, מטרונית או שם אחר, מי שיודע שירשום לי פה, שבעצם בביצוע הולכת להיות מוכנה ב-27-28, שזה הרבה לפני שהדירה שתקבלו שם תהיה מוכנה. אולי אתם רק תחתמו על הדירה אז, וזו רכבת שהולכת לחבר את נוף הגליל לחיפה. נוף הגליל זו שכונה שהיא, זו בעצם חלק מנצרת עילית, שהיא שכונה מעורבת, יהודים ערבים, ואוכלוסייה סוציו-אקונומית מאוד חלשה. ובשנים האחרונות היא מתחילה להתרומם ולהתרומם בגלל שהיא הולכת להיות מונגשת לחיפה, וזה יהיה לגמרי רלוונטי לגור שם, למרות שזה קצת רחוק מחיפה, ולעבוד או ללמוד בחיפה. והמחירים שם כל כך נמוכים שיש להם פוטנציאל לעלות הרבה, ולכן אני מאוד מאמין במקום הזה. בטח השכונות החדשות שמושכות אליהם הרבה צעירים, אני חושב שיש שם מחירים שכמעט ואין באף מקום אחר בארץ. יצחק, לכן זו התשובה שלי לנוף הגליל. נועם שואל, מה הסיכוי הזכייה למילואיניק שהוא בן מקום? שאלה מצוינת. אני חושב שהוא פשוט מוגרל בכמה נגלות. הוא גם מוגרל בהקצאה של בני מקום, גם מוגרל בהקצאה של מילואימניקים קרביים, גם בהגרלה של מילואימניקים רגילים, וגם אחר כך בהגרלה ליתר המשתתפים. אין את הנתונים האלה, גם למשרד השיכון עדיין אין את הנתונים האלה, הנתונים האלה התפרסמו רק אחרי סגירת ההגרלות. נועם, לשאלתך. יצחק שואל שוב, אבל לא מעניין אותי ביחס לכמה שמתי, מעניין אותי כמה אני ארוויח, כי זה לא הזדמנות של עסקה רגילה בשוק. אני חולק עליך, בעיניי, כי אני חושב שהסיפור של התשואה שתעשה על ההון העצמי, בוא נגיד ככה, אני אתחיל מה שאני מסכים איתך. ברור שבסוף אנחנו שואלים את עצמנו עם כמה כסף אני הולך הביתה. כן, כמה רווח עשיתי ולא כמה תשואה עשיתי, כן? לפעמים אנשים אומרים, שמע, עשיתי 300% תשואה בביטקוין, אבל שמתי שם רק 1,000 שקל, ולכן זה לא מעניין, השאלה היא כמה כסף עשית את הדבר הזה. מצד שני, יצחק, אני חושב שהמסר שבאתי להעביר,
זה שיש משמעות לתשואה שאני עושה על ההון העצמי שלי, ולכמה, מה זה מצריך ממני. מי שצריך למתוח את עצמו לקצה ולגרד עוד כסף מהבית ומההורים ומשכנתאות משוגעות בשביל לייצר רווח קצת יותר גבוה, גם לזה יש מחיר, ולכן בעיניי זה מצמצם את הפער בין העסקאות היותר רווחיות לפחות רווחיות, אם הפחות רווחיות הן באות יותר בקלות ועם סיכויי זכייה גבוהים יותר. אה, עוד שאלה של יצחק, ואחרי זה אני אעבור טוב, נראה לי סיימת עם שאלות, אבל אני אעבור לעוד שאלות של אחרים, למרות שתרגיש בנוח עוד לכתוב, אני מבטיח להתייחס להכל. אתה שואל, האם אני לא ממליץ להיכנס לשיקול, סליחה, אתה לא ממליץ להכניס לשיקול את הסיכוי הגבוה למגורים, כמו למשל, יצחק בעצם אומר, בנוף הגליל אני בחיים לא אגור, אבל ברעננה יש סיכוי, אז מה, לא כדאי להכניס את זה למשוואה? אני חושב שלא. למה? כי לא כדאי לך שמה שינחה לך את איפה אולי תגור, זה כי במקרה יש לך שם דירה. ככה, זו תפיסתי. אלא אם כן בול ההגרלה ברעננה היא בדיוק ברחוב שרצית, ועיר שרצית בדיוק בה לגור. אל תיתן למציאות של מחיר למשתכן להכתיב לך איפה לגור. זו התפיסה שלי. אבל שוב, כאמור, לא בהכרח זה הצדק איתי, ויכול להיות שאם רעננה בכל מקרה חשבת לגור שם, או חשבת באיזושהי עיר באזור, זה איזשהו שיקול קטן, אבל בעיניי לא השיקול הכי גדול, ולא הייתי רוצה להטות את זה מבחירה של עסקה שיש בה אולי הרבה יותר פוטנציאל זכייה. ושוב, נתת פה על רעננה, תחשוב בן אדם שיש לו, שוקל לגור באשקלון. כדאי לי או לא כדאי לי? באשקלון הסיכויי הזכייה שלך הם אפסיים, אז גם אם אתה בטוח שאתה רוצה לגור באשקלון, אל תתמודד על ההגרלה של אשקלון, אלא אם כן אתה בן מקום. שואל נועה, מה הסיכוי זכייה למילואימניק שהוא בן מקום לדוגמה ברעננה? אז אפשר לראות את זה בטבלה. אתם יודעים מה, אני אשתף אותה שוב. ואני כמובן, כמו שאמרתי, אשלח את הקישור. אני יודע להגיד לך מה הסיכוי לבן מקום, לא למילואימניק. הנה רעננה, הסיכוי לחיצוני 1.5%, בן מקום 10%. מה שככל הנראה יהיה, יגרילו אותך עם סיכויים של 10% כבן מקום, ואחר כך אם אתה מילואימניק, יגרילו אותך עם הסיכוי של ה-1.5%, רק את מי שמתוכם הוא מילואימניק להגרלת הקרבים על 182 דירות, רואים את זה פה, אחר כך על המילואימניקים הכלליים, על ה-246, ואחר כך על כל יתרת הדירות שתישאר פה סדר גודל של 600 דירות שישארו. אני ממשיך בשאלות. אתה ממליץ להירשם ליותר מעיר אם סיכויי הזכייה בעיר אחת הם גדולים יותר? בטח. אני ממליץ להירשם לשלוש ערים, מתוך הבנה שזה מגדיל לי את סיכויי הזכייה. אם אני ניגש גם לזה וגם לזה וגם לזה, אז כמובן שסיכויי הזכייה שלי גדולים יותר מאשר אם אני אגש רק להגרלה אחת. כן, אולי אם אתה מדבר על שייל, לא יודע אם זה את או אתה, על הסיפור של לגשת לכמה הגרלות, שאלו אותי בקבוצה ופרסמתי את זה גם בקבוצה, באיזה סדר מגרילים את ההגרלות. זאת אומרת, יכול להיות שיש פה בן אדם שאומר, תשמע, אני רוצה לזכות ברעננה, ואני אגש גם לנוף הגליל ולקריית עקרון, אבל מה אני מפחד? שאני אזכה פתאום בנוף הגליל, וזה יגרום לי לצאת מההגרלה של רעננה, כי כבר זכיתי בנוף הגליל. אז זה באמת שיקול, ולכן כדאי לדעת לפי איזה סדר מגרילים. בעצם מגרילים, ובעצם כל מי שזכה שם מוציאים אותו מההגרלות האחרות שהוא השתתף בהן. אחרי זה עוברים להגרלה הבאה, כל מי שזכה שם מוציאים אותו מההגרלות האחרות שהוא השתתף בהן. ולכן כדאי לדעת מה סדר ההגרלות. בגדול, סדר ההגרלות, שלחתי את זה בקבוצה, הוא לפי גודל העיר. זאת אומרת שירושלים הולכת להיות מוגרלת ראשונה, לדעתי נתניה הולכת להיות מוגרלת אחריה, וכולי וכולי, לפי כמות התושבים שיש באותה עיר, אתם יכולים לגלול ולראות בקבוצה. שואל עוד שאלה, יש לי בעיות רציניות עם הקליטה, בסוגריים גר בעשהאל, דרום הר חברון, למי שלא מכיר. במקרה זה מוקלט? כן. הייתה לי הפסקה? כן, זה מוקלט, ואני אשלח לכם את ההקלטה, שיהיה לכם, אני מניח שנשלח אותה או מחר או מיד אחרי החג, בכל מקרה לפני סגירת העגלה. שואל שחר, תוכל בבקשה להגיד מה דעתך על ההגרלה ביבנה? יבנה, בגדול היו בה שתי הגרלות מאוד גדולות של דירה בהנחה, בשתי שכונות שונות בעיר. במקרה, חבר לצוות שלי, נגביסט שלנו, זכה ביבנה וקנה ביבנה. לדעתי, חבר'ה, יש פה מישהו שנמצא איתו עכשיו בחופשה באילת, אז יגיד לו את זה. ולדעתי,
לגבי הגרלה ביבנה, אני חושב שיבנה זו עיר מצוינת, אני חושב שהיא ממוקמת טוב, ואני חושב שיש לה הרבה פוטנציאל עליית ערך. מצד שני, גם חשוב לדעת שאני לא ראיתי בדיוק איפה המיקום של הבניינים האלה, אבל אם זה הולך להיות מוגרל בשכונות שהיה בהן עודף היצע, אז ברגע שהשתחרר היכולת מכירה, פתאום נהייתה שם נהייתה שם בעצם תחרות מאוד גדולה למכור דירות, בעצם היצע מאוד גדול. תחשבו שברגע אחד מאות אנשים שחיכו למכור את הדירה יכלו למכור אותה. אחרי 7 שנים ממועד הזכייה שלהם, הגרלות שהיו ההגרלות הראשונות של מחיר למשתכן, זה ייצר שם עודף היצע, ירידת מחירים קלה, ולכן זה מה שקורה היום ביבנה, או לפחות באותה שכונה. אני בטוח שזה יתייצב, יבנה זה אזור ביקוש חזק, ולכן אני חושב שיבנה זו עיר מצוינת לגשת אליה. יובל, מה קורה יובל? הנה עכשיו נראה את השם משפחה, זה אני מזהה. מה הפוטנציאל רווח בקריית עקרון לדעתך? קריית עקרון לא בדקתי, אני בדקתי כמה ערים אחרות. אמ, בוא נראה מה רשמתי לעצמי, חצי שנייה. לדעתי לקריית עקרון לא הגעתי לקריית עקרון. אני חושב שקריית עקרון היא אחת מהערים הכי פוטנציאליות בהגרלה הנוכחית, כי היא גם עם סיכויי זכייה גבוהים, והיא גם באזור ביקוש שלדעתי עדיין לא מומש. לצורך העניין, נס ציונה, מי שמכיר, נתנה קפיצה מטורפת ב5-6 שנים האחרונות, והיא הייתה סתם עיר נס ציונה, כאילו מי גר בנס ציונה, ו... והיא פשוט התגלתה, בעצם הרבה פעמים הבאז הציבורי שיש סביב עיר מסוימת הוא זה שמייצר אליה ביקושים. אני חושב שקריית עקרון פשוט יש לה יחסי ציבור גרועים, אבל ברור לי שהיא עיר עם פוטנציאל אדיר לקפיצה, ולכן לכן אני חושב שכדאי לגשת לשם. מאוד. בעיניי, אפילו אני מבין למה אנשים התלבטו אם לגשת לנוף הגליל, בעיניי קריית עקרון מדהים לגשת, ממש, והיא גם יושבת על טווח הון עצמי מעניין, היא לא זולה מדי, לא יקרה מדי, לדעתי, ושוב, הנה אתם רואים, למה סיכוי הזכייה שלה גבוהים? כי שוב, מה זה קריית עקרון? בטוחים קיצור, שזאת עיר בלי פוטנציאל, אני חושב שזאת עיר עם פוטנציאל מאוד גבוה. אז זה רגע מילה לגבי קריית עקרון. אה, חצי שנייה חברים, סליחה. אה, הנה. קריית עקרון, גם אני חשבתי שקריית עקרון נמצאת בקריות. ואחרי שקצת נברתי, ראיתי את המיקום שלה, היא נמצאת ממש צמוד לרחובות, צומת בילו. בקיצור, דרום המרכז, פצצה, מקבילה ליבנה, בין עיר, whatever, לא הייתי שם בחיים, אבל ממה שאני מכיר נדל"נית, יש עליה דיבור מאוד טוב, ולא סתם יש לה סיכוי זכייה גבוהים, כמו שאמרתי, כי אנשים פשוט במודעות מאוד נמוכה אליה. שייל, שוב לשאלתך, 3 הגרלות. ניתן לגשת, לא ל3 הגרלות, ל3 ערים, ובאותן ערים ניתן לגשת לכל ההגרלות, עדה, בשמחה. איתמר, מה שלומך? איזה כיף לראות שאתה פה. אתה מדבר גם על מימון ותזמון שכירות. סימן שאלה? אם כן, מה הערכתך כמות הזמן שידרש לשלם משכנתה לפני קבלת טופס 4 וכניסת שוכרים, למשל ברעננה ובאר יעקב? שאלה מצוינת. מה איתמר בעצם שואל? הוא אומר, אוקיי, סבבה, הבנתי. נגיד וזכיתי היום, אני סבבה, לא שם שקל. פתאום בשנת 27-28, היזם בא אליי ואומר לי, אוקיי, בוא תחתום על הדירה, אני מתחיל לבנות. זה השלב שאני כבר צריך להתחיל להעמיד לו כסף. ובעצם בהתחלה אני אשים את ההון העצמי, ולאט לאט אני צריך לשים משכנתה. לצורך העניין, אם הדירה שווה 2 מיליון שקלים, ושמתי בהתחלה 7%, ואחר כך עוד 13% השלמתי ל-20, ואז השלמתי ל-25%, זה בעצם ההון עצמי. ככל שהקבלן מתקדם בבנייה, יש בעצם טבלה שנקראת טבלת תשלומים, שהיא בעצם טבלת קצב התקדמות בנייה. ככל שהקבלן מתקדם בבנייה, התחלה הוא בנה שלד, אחר כך הוא עושה ריצוף, אחר כך הוא עושה חלונות, אחר כך הוא עושה חדרים, סגירות פנימיות, אחרי זה גמרים, ובעצם ככל שהקבלן מתקדם בבנייה, הוא ידרוש מאיתנו יותר כסף. אז אחרי ששמתי את ההון עצמי, לאט לאט אני מתחיל לקחת משכנתה. התחלה שמתי 500 הון עצמי, פתאום אני שם 500 משכנתה, 500,000 שקל. שזה רק, הגעתי לחצי ממחיר הדירה. 500,000 שקל משכנתה, זה החזרים חודשיים מאוד מאוד כבדים, החזרים חודשיים של קרוב ל3,000 שקל בחודש, ואין לי סוחר בדירה. ואחרי זה הוא יתקדם עוד בבנייה, וחצי שנה, שנה אחר כך הוא ירצה עוד כסף. פתאום אני מחזיר 10,000 שקל בחודש, ועדיין אין לי סוחר, זה קשוח. אז קודם כל, אני אלך דוך לשאלה של איתמר.
כמה זמן אני מחזיר משכנתה ועדיין אין לי טופס 4, בעצם אין לי יכולת להכניס סוחר. סדר גודל, תחשבו שהיום לוקח לבנות בניין בישראל בין 2.5 ל3.5, 4 שנים, תלוי בגובה הבניין. אני מניח שברעננה רוב הפרויקטים הם ברחוב האחוזה, הרחוב המרכזי ברעננה, אלה יהיו בניינים קטנים של בין 6 ל-10 קומות, זה לא מגדלים של 30 קומות, ולכן זה יהיה בין 2.5 ל-3 של בנייה. בשנתיים וחצי שלוש האלה לא מיד שמים את המשכנתה, בהתחלה שמים את ההון העצמי, ולכן אתם בין 2 ל-2.5 שתצטרכו להחזיק משכנתה בלי סוחר, וגם לא כל התקופה אתם שמים את כל המשכנתה, אתם שמים בהתחלה קצת ולאט לאט זה מטפס. אבל כן צריך להיערך לזה שיש שם תקופה של קרוב לשנתיים של החזרי משכנתה הולכים וגדלים, בלי יכולת להשכיר את הדירה. אם כבר פתחנו את הנושא הזה, אני אפתח ואסגור סוגריים לפתרון שיש לנושא הזה. מי שזכה בדירה של 1,000,000 שקל מתחת למחיר השוק, אבל חושש שיהיה לו קשה להחזיר את אותם תשלומים תוך כדי הבנייה, נגיד הוא יגיד, שמע, אני יכול להחזיר 5,000, אני לא יכול להחזיר 10,000 שקל בחודש, אז הוא יכול לעשות התאמות ולהגיד לבנק, חבר'ה, אני לוקח משכנתה ואני מבקש שבשלוש שנים הראשונות של המשכנתה אני אחזיר רק חלק, לא הכל, כדי להקל על עצמי, זה נקרא גרייס. גרייס מלא, גרייס חלקי, גרייס בלון, כל מיני סוגים של גרייסים, שזה אומר להחזיק רק חלק מההחזרים החודשיים. על כל 100,000 שקל, לא להחזיר 550, להחזיר 400, להחזיר 300. וזה יכול לייצר הקלה משמעותית. יש לזה גם חסרונות בצד השני שלא ניגע בהם, אבל יש פתרונות איך להצליח לקנות דירה, ובעצם להצליח לעמוד בהחזרים החודשיים, ובעצם אין לי בכלל שוכר לדירה הזאת. אז אני מקווה שזה ככה ענה על השאלה. יש לזה פתרונות, אבל סדר גודל של שנתיים שלוש. נועם שואל, בכל עיר יש כמה פרויקטים שונים. כשאני נרשם, אני נרשם רק לפרויקט אחד. אז אחוזי זכייה יותר קטנים ממה שאתה מדבר, לא? נכון? אני פילטרתי למי ששם לב בקישור, בצד שמאל למעלה כתבתי, אל תמיין לי לפי הגרלה הגרלה, תמיין לי לפי עיר. שים לי את כל ההגרלות ביחד, ועל זה תחשב לי את הסטטיסטיקה. אני לא רואה שיקול לגשת בעיר מסוימת רק לחלק מהגרלות ולחלק לא. גם ככה הסיכויים כל כך קטנים, בואו במסגרת מה שמותר לנו תגדילו את הסיכויים. ולכן נועם, אם אתה מתלבט על עיר מסוימת, בעיניי, בטח כמשקיע, תיגש לכל ההגרלות בה, וככה הסיכויים יהיו כמו שדיברנו. אם תבחר לגשת לחלק, הסיכויים יהיו נמוכים יותר. ועוד שאלה של איתמר, ומיד אחרי השאלה הזאת אני ממשיך לסיכום של הזום, וטיפים אחרונים למי שהולך לזכות, בעזרת השם, מאחל לכולכם, ולמי שלא הולך לזכות. אז השאלה, מה בעצם לעשות קדימה? אז איתמר שואל ככה, יודעים לצפות את סוג הליווי הבנקאי בפרויקטים, למשל אם יהיה ערבות בנקאית או בנק מלווה, שואל כי זה קצת מפחיד לשים את כל הכסף שיש לי על משהו תיאורטי כמו דירה על הנייר, ואולי עדיף ללכת על פרויקטים ביטחונות טובים יותר. שאלה מצוינת, בעצם כשאני קונה דירה מיזם, מי שמכיר, ההורים שלנו אוהבים להגיד חפציבה, חפציבה זה אירוע גדול של יזם שפשט רגל ואנשים נשארו בלי דירות. בגדול מאז נכנס לחוק דבר שנקרא ערבות בנקאית, שזה היום מחויב לפי חוק, שתהיה ערבות לפרויקט. מה אומרת הערבות הזאת? זה בעצם בנק, אני לא אפרט יותר מדי, אבל שהוא ערב לכם, שבעצם אם הפרויקט ייתקע או היזם או הקבלן יפשוט רגל, הבנק אחראי לגרום לזה שהפרויקט יגיע לסיומו ולפתור בעיות שיהיו בדרך, ואם הקבלן פשט רגל, וזה קרה לי בעסקה שלקוח שלי קנה, שהקבלן שם פשט רגל, ותוך, זה היה די נדיר, תוך מספר חודשים, הוציאו את הקבלן, הכניסו קבלן אחר והמשיכו את הבנייה. בדרך כלל זה יגרור עיכובים, אבל יש לי בנק שנותן לי סוג של ערבות, סוג של ביטוח. יש לזה כל מיני מנגנונים, בעצם הבנק דואג שהכסף לא יהיה תמיד אצל הקבלן, אלא תמיד לשחרר לו קצת, כדי שגם אם הוא יפשוט רגל, רוב הכסף יישאר עדיין אצל הבנק. זה בגדול המנגנון של ערבות בנקאית, ולמיטב הבנתי, היום לפי חוק המכר, כל פרויקט חדש מחויב, שהוא לא קבוצת רכישה, מחויב בליווי בנקאי, ולכן איתמר, כנראה אתה יכול להיות רגוע לגבי הערבות הבנקאית שתהיה וחייבת להיות בפרויקט. אני חושב שאפילו בדירה בהנחה יש ערבות בנקאית חזקה יותר של המדינה גם, אבל זה איזה שמועה ששמעתי, לא ודאי. זהו, יאללה, אני ממשיך חברים, תודה על השאלות. מי שרוצה גם מוזמן, רגע. אה, כן, אין עוד שאלות, מעולה. מי שרוצה מוזמן להמשיך לכתוב ואני אענה לשאלות בסוף. עכשיו, אני מסכם. אז על מה דיברנו בעצם? קודם כל, אמרתי לכם, כל הכבוד חברים שבאתם והקדשתם שעה.
אני ממש רואה את זה בעסק שלי, שאנשים קונים דירות בלי לחשוב יותר מדי, ובעיניי זה טעות. אומר להם, תעצרו שנייה, תחשבו מה נכון לכם, תבנו איזושהי תוכנית אסטרטגית, אתם עושים את המהלך הכלכלי הכי גדול שתעשו בחיים שלכם, במשמעות שלו. המהלך הנדל"ני הראשון בחיים, ותעצרו רגע לחשוב, אנשים פשוט קונים כי אבא שלי אמר, כי ההוא אמר. היום דיברתי עם חבר שגיסו נכנס לאיזשהו פרויקט שהיה נראה מאוד מבטיח, כי אבא של חבר מנהל את הפרויקט, משהו בחו"ל, והפסיד שם את החיים, הפסיד מאות אלפי שקלים, ואנשים פשוט לא משקיעים יותר מדי תכנון ומחשבה בהשקעה, אלא פשוט משקיעים, שיטת סמוך כזאת, ובעיניי זה טעות. ואני חושב שכל הכבוד לכם שפיניתם את השעה ומשהו האלה, כדי לתכנן את עצמכם לקראת ההזדמנות המטורפת שקיבלתם פה ממדינת ישראל, לא פחות ממטורפת, בטח כזוגות צעירים, ועוד יותר כמילואימניקים, שבעצם אתם מבינים שמאות אלפי אנשים עשו מילואים, אבל רק כמה אלפים הולכים לקבל את ההטבה הזאת, שהיא הטבה ששווה יותר מכל הפייטר וכל המענקים מי שיזכה פה בדירה, זאת ההטבה הכי גדולה שהוא יכול לקבל ממדינת ישראל כמילואימניק, אז הלוואי וכולכם תזכו. אה, אז זה ככה היה הקדמה, דיברנו על מה זה דירה בהנחה וכולי. אחרי זה דיברנו על המיינדסט, סליחה, דיברנו על המיינדסט שאנחנו מגיעים, תן פה איזה סגירה. בסדר, הנה נהוגה פה. דיברנו על המיינדסט שאתם צריכים להגיע אליו, להגיע איתו להשקעה, שזה בעצם מיינדסט של משקיעים, לא מיינדסט של מגורים. שוב, שאלו אותי על זה פה שאלות בצ'אט, זה רק מבהיר עד כמה זה נטוע בנו. יש את תופעה פסיכולוגית שנקראת תופעת היהודי הנודד. אנחנו רוצים שיהיה לנו בית שאולי יש סיכוי שנגור בו, כי היינו כל כך הרבה שנים בגלות. חבר'ה, לנתק את זה, אנחנו באים לזה כמשקיעים. אני יודע שכולכם בעצם מחוסרי דיור, ונכון תמיד להגיד, בוא נקנה דירה ראשונה עם מגורים ואחרי זה נראה. לא, זה טעות, נותנים לכם פה הטבה שצריך להסתכל עליה כמשקיע. איפה אני אעשה הכי הרבה כסף, איפה סיכוי הזכייה שלי, מה הכי מתאים ליכולות שלי וכולי. אז זה המיינדסט, בעיניי זה הבסיס לאיך ניגשים להכל. אחרי זה דיברנו על התאמה. אני לא אכנס לעסקה שאין לי יכולת לקנות אותה, ולכן אני אסתכל על נתונים שלי על הון עצמי ועל יכולת החזר. שני פרמטרים ש... בעיניי, לא בעיניי, הם הפרמטרים המספריים המדידים לאיזה עסקה רלוונטית עבורי. ושוב, הון עצמי, אמרנו שיש הטבות שבהגרלות הזולות אפשר גם להביא פחות מ-25%, אבל ביקרות זה יהיה 25%, ונתנו חלוקה של הערים, אני גם אשלח את זה, כל עיר פחות או יותר איזה הון עצמי מינימלי היא מצריכה, ודיברנו על היכולת החזר, בעצם מה ההכנסה שלכם נטו, מה היכולת להגדיל את זה דרך הערבים, דרך ההורים, ואיך הבנק מסתכל על זה. ולסיום דיברנו על סיכויי הזכייה. הצגנו פה את הטבלה המעודכנת, ואני אשלח לכם את הקישור, תיכנסו שוב, גם אחרי סוכות, אחרי חג ראשון, בחול המועד, תראו מה מתעדכן, אבל ככל הנראה, מה שאתם רואים פה, זה כנראה הולך להישאר על המספרים האלה פחות או יותר, כי לא יהיו הרבה תנודות להערכתי, אנחנו כבר די בסוף, הרוב ניגשו, אמרנו 120-130 אלף ניגשים, ולכן סיכויי הזכייה זה הפרמטר הבא אחרי שבדקתי מה מתאים לי, וכמובן הרווחיות, נגענו בזה מעט. הערים שעליהן הסתכלתי זה הערים הרווחיות ביותר. אנחנו רואים שברעננה אנחנו יכולים להגיע לסדר גודל, שוב אני פותח את זה, סדר גודל של 1,000,000 עד 1,500,000 שקל רווח. זאת הגרלה מאוד רווחית ועם סיכויים יחסית סבירים. ולכן בעיניי היא עיר די משתלמת. בואו נחפש אותה. אה, תסלחו לי רגע, רשמתי לי פה הרבה תוכן לפני שעליתי לזום. אה, הופה. טוב, רגע, אני לא מוצא את זה, ניתן לזה עוד חצי שנייה. הנה, מעניין. טוב, אני אגיד את זה בעל פה, מה שאני זוכר מהבדיקות שעשיתי. רעננה הייתה סדר גודל של 1,000,000 עד 1,500,000 רווח, ובנתניה ובבאר יעקב אנחנו עומדים שם על סדר גודל של 700-800 אלף שקל רווח, ובירושלים משהו יחסית זהה, עם סיכויי זכייה נמוכים יותר, ואחר כך זה הולך ויורד,
שבקריית עקרון סדר גודל של 600,000 שקל, נוף הגליל 400 עד 500,000 שקל. אלה פחות או יותר הערים שהסתכלתי, לא הסתכלתי על כולם, כי בסוף זה צריך כן קצת ניתוח שוק, אבל זה בגדול, כן, בדרך כלל יש הלימה בין מחירי השוק לבין גובה ההנחה. זהו, אז זה ככה סיכום של מה היה לנו, סיכויי זכייה, אחר כך רווחיות, ודיבור אחרון על תשואות ועל סדר ההגרלות. עכשיו אני רוצה להגיד מילה אחרונה על מה קורה אם אתם זוכים, חברים. מי שיקבל הודעת זכייה, אז קודם כל שיהיה לו במזל טוב, ובעיניי הוא עכשיו, בעצם עכשיו השקעתם פה שעה, שעה וחצי, שעה ורבע, בשביל להגדיל את סיכויי הזכייה שלכם. אוקיי, הבנו, נשלח לכם את הטבלה, אתם רואים איפה הסיכויים, ותחשבו לאיזה הגרלות אתם רוצים לגשת לפי הסיכויים ולפי הרווחים. אבל, מה יקרה אחרי שתזכו? אנחנו כנראה לא נעשה זום לכל אחד מכם להגרלה הספציפית שהוא זכה בה. אז אני חושב שאתם צריכים לעשות כמה דברים. אחד, לנסות ליצור קשר עם היזם. הוא כנראה ינסה לנפנף אתכם, כי אתם לא מעניינים אותו, אתם כבר לקוחות סגורים. אבל כן, בצורה חביבה, להרים צלצול, למצוא איזה מישהו שעובד שם, לפנות בקטע טוב, ולשאול, חבר'ה, איפה אתם עומדים? הערכת זמנים שלכם, בדרך כלל הם ינסו, אסור להם להגיד לכם כמה זמן, אבל אם תהיו חמודים, יכול להיות שהם ייתנו לכם איזושהי הערכה שתהיה שמרנית. ואז אתם יודעים תוך כמה זמן תצטרכו לבוא לחתום על הדירה. זה דבר ראשון. והייתי גם בודק כל הגרלה, בעצם יש מיקום של גוש חלקה איפה היא נמצאת, עולה על הרכב, נוסע לאזור הזה, מסתכל, מרגיש אותו, לומד אותו, מדבר עם איזה מתווך שתיים, תגידו מה קורה פה בשוק הזה, וואלה, כן, תקשיב, זכיתי פה, אנחנו בעזרת השם נצטרך למכור את הדירה יום אחד, נצטרך להשכיר אותה, נשמח להכיר אותך, מכירים מתווכים, שואלים אותם מה דעתם על ההגרלה הזאת, אומרים להם באיזה מחיר למטר זכיתם. בקיצור, מה שנקרא, לומדים את השוק. והדבר הכי חשוב, נערכים לזה שבהתראה מאוד קצרה של בין 30 ל-60 יום, יקראו לכם לבוא לקנות דירה. זה יכול לקחת שנה, זה יכול לקחת 3 שנים, אבל בהתראה של בין 30 ל-60 יום יבואו לקרוא לכם. ולכן אתם צריכים להיות באיזושהי תודעה, שביום שאתם מקבלים מייל, חבר'ה, בתאריך ככה וככה בואו לבחור דירה, אתם נכנסים שם לאיזשהו אה, אה, לא יודע אם להגיד מרתון, אבל אתם צריכים להבין שאתם צריכים להיות מוכנים לתאריך הזה. זאת אומרת, הכספים צריכים להיות נזילים, ההכנסות שלכם צריכות להיות תקינות. מי שבמקרה בדיוק בין עבודות צריך להזדרז ולחזור לעבודה, כדי שיוכל להציג הכנסות כשהוא חותם על הדירה, חודש, חודשיים אחר כך כשהוא הולך לבנק. ואולי עוד נתון חשוב, אחרי שזכיתם, אתם לא בהכרח יהיה לכם את תמהיל הדירות והמחירים המדויקים, אבל כשיתפרסמו המחירים והדירות, אתם בעצם תקבלו טבלה של עשרות או מאות דירות בפרויקט שלכם, שכתוב דירת 3 חדרים בקומה כך וכך מחיר כזה וכזה, דירת 3 חדרים בקומה כך וכך במחיר כזה, ממש מלא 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 שורות, ומה המחיר של הדירה. אתם בשלב הזה תצטרכו למיין, יהיה לכם בערך חודש מהיום שתקבלו את הטבלה הזאת עד שתצטרכו לבוא לבחור דירה. אתם תדעו באיזה מקום אתם, נניח מתוך 100 דירות אתם מקום 30. אני הייתי רוצה שאתם, ברגע שקיבלתם את המייל הזה, תוך מספר ימים, עשיתם לעצמכם דירוג, איזה דירה אתם תבחרו כשיגיע תורכם. האם דירות 5 חדרים, האם דירות 4 חדרים, האם דירות עורפיות, האם דירות קדמיות, האם דירות בקומות גבוהות, שהן קצת יותר יקרות או יותר נמוכות, שיש להן פחות נוף. קיצור, יש פה המון המון פרמטרים, ואת זה, איך תדרגו לעצמכם? רק דרך זה, שיהיה לכם איש קשר באותו תא שוק, אותו מתווך, שיגיד לכם, חבר'ה, דירות 5 חדרים פה עפות, תקנו דירות 5 חדרים. תשאלו אותו, תגיד, מה המחיר של דירת חדרים חדשה היום בשוק, 130 מטר? הוא יגיד לכם, וכמה דירת 4 חדרים? תבינו באיזה דירה טמון הרווח הגדול ביותר, בדרך כלל זה יהיה בדירות הגבוהות. ואולי טיפ אחרון בהקשר הזה, כי יש אינסוף טיפים, בעבר היה לנו בחברה שירות של ייעוץ למי שזכה בדירה בהנחה, היום אנחנו כבר פחות עושים את זה, ובעצם היינו מחפשים תמיד, זה גם אני עושה כשאני מחפש דירה בשוק החופשי ללקוחות, מחפש דירה עם ייחודיות. אם יהיה לכם דירת גן, חבר'ה, פצצה, כנראה שלא יהיה לכם, אבל אם יהיה זה מדהים. אם יש לכם דירה עם איזשהו נוף ייחודי, רק מתוך 12 קומות, רק דירות מקומה 10 עד 12 רואות נוף, ובכלל למחיר למשתכן אין ב-12, כי זה הפנטהאוס. אז רק 2 קומות רואות נוף, ויש לכם יכולת לקנות דירה עם נוף, לכו עליה. אם יש איזו דירה שיש לה איזה אקסטרה, דירה שהיא נמכרת עם 2 חניות ולא עם אחת, קחו אותה. כל מה שמייצר לכם ייחודיות לדירה, הוא שווה הרבה יותר ממה שהוא שווה.
נסביר מה אני מתכוון במשפט המוזר הזה. נגיד דירה שווה בקריית עקרון, חנייה שווה 50,000 שקל. ויש לכם אופציה לקנות דירה במיליון וחצי, או לקנות דירה במיליון 550, או אפילו מיליון 560 עם שתי חניות. מה תיקחו? הרבה אנשים יגידו, עזוב, תן לקחת דירה יותר זולה, למה לשים עוד כסף על חניה? אני חושב שכשיש לך נכס שהוא עם יותר אפשרויות, בסוף, ביום שתבוא למכור את הדירה, פתאום יבוא מישהו, זה הרבה פעמים קורה שצריך דווקא את השתי חניות, ורוב האנשים לקחו את הדירות עם החניה אחת, אבל היה מעט מאוד דירות שהוגרלו עם שתי חניות, ואתם לקחתם אותן, לפעמים זה יהיה שווה הרבה יותר, לפעמים זה יהיה פתאום שווה 200,000 שקל. רק על האופציה, תשמע, הוא יגיד, עזוב, מה אכפת לי שיהיה לי עוד חניה, כשאני אמכור את הדירה יום אחד זה יחזיר את עצמו, ואנשים אוהבים דירה עם ייחודיות. ויהיה לכם הרבה יותר קל למכור אותה, ויותר מזה, אם אתם תתחרו ביום המכירה של הדירה, נגיד 7 שנים מיום הזכירה, תבואו למכור את הדירה, כי כבר זהו, תצטרכו למכור אותה, וכמוכם עוד הרבה אנשים ינסו למכור. אם יהיה לכם דירה שיש המון מהדירה הזאת, יהיה לכם מאוד קשה. אבל אם יש לכם דירה עם ייחודיות, אתם תמכרו אותה הרבה יותר בקלות, וממש צריך, ברגע שמתפרסם הנתונים חודש לפני התאריך החתימה, בעצם מפרטי המכר, חבר'ה, מצידי קחו חל"ת מהעבודה, קחו חופש, לא יודע מה, תשבו, קחו יועצים, תשבו, קחו איזה אדריכלית טובה, איזה מעצבת פנים או משהו כזה, קחו איזה איש נדל"ן, שבו איתו ותגידו לו איזה דירה הכי שווה פה בפרויקט, דברו עם אותו מתווך וכולי. זה רלוונטי לבערך, אני מעריך, בין 5% ל-20% ממי שמקשיב לזום הזה עכשיו. עכשיו השאלה הגדולה היא, מה קורה עם מי שלא זוכה, שזה רוב האנשים. ופה אני רוצה להגיד משהו מדם ליבי קצת, או מדם ליבם של אנשים אחרים. אני לצערי מכיר המון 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 זוגות שכבר שנים ניגשים לדירה בהנחה, ואם הם היו קונים דירה ביום שהם ניגשו להגרלה הראשונה דירה בשוק החופשי, הם היו עושים יותר רווח מאם הם יזכו היום באחת ההגרלות פה. אחת ההגרלות הרגילות, בואו נגיד לא ההגרלות הכי רווחיות, הם היו עושים כבר מעל מיליון שקל, אנשים שכבר 7 ו8 שנים ניגשים וניגשים, ומי שמכיר את תסמין המהמר, תסמין המהמר אומר שמע, אם הפסדתי, זה אומר שבהגרלה הבאה אני אמור לזכות סטטיסטית, נכון? לא. סטטיסטיקה אומרת שכל הגרלה אתה נדגם מחדש, ובעצם אתה חוזר לסיכויי הזכייה המקוריים. ולכן, אנשים ניגשים וניגשים וניגשים, והרבה פעמים גם לא עושים את התכנון שאנחנו עושים פה עכשיו, ובמשך שנים לא זוכים וממשיכים לגשת. אני מאמין שכשאתה נמצא רגע לפני הגרלה, יש פה חבר'ה שהיו איתי בפגישות ייעוץ לקניית דירה בשוק החופשי. כשאתה רגע לפני הגרלה, בטח שזו הגרלה שיש בה איזה תעדוף למילואימניקים, יאללה, לך על זה. אבל אני חושב שאם לא זכית, ההמתנה להגרלה נוספת, הרבה פעמים היא הפסד. עכשיו שוב, בסדר, יש כבר תאריך חדש להגרלה בנובמבר, יאללה, אולי שווה לחכות, זה גם ככה עוד חודש, חודשיים, יש מצב. אבל אני אומר לכם, חבר'ה, אל תמרחו את זה. מי שלא יזכה, אני חושב שהוא צריך לשאול את עצמו איך אני נכנס לשוק הזה, כי אנחנו נמצאים בתקופה שבשוק הזה יש המון המון הזדמנויות. אנשים שומעים על הרבה פחות עסקאות שמבוצעות, על מחירים שטיפ-טיפה יורדים. בעיניי הזדמנות. אני אומר לכם כמלווה משקיעים שקונה דירות בשוק החופשי, אנחנו קינגים בתקופה הזאת. דירה שפעם היו קופצים עליה 10 רוכשים, היום אני היחיד, מבחינתי זה פלוס. הכי קל לקנות כשכולם קונים ולא לקנות כשכולם לא קונים. אבל מי שיש לו פה את המנטליות של משקיע, או את היכולת, קצת חספוס, לבוא ולקנות דירה, כשכולם רגע בהימנעות, למה אנשים היום לא קונים דירות? ריבית גבוהה, מלחמה, אנחנו בתקופה כזאת שקצת קשה לזוז, אנחנו עסוקים. מי שידע להתגבר על זה, ויגיד, שמע, אני דווקא בתקופה הזאת קונה, אני חושב שפרוסות בפניו הזדמנויות שלא היו. אני אמרתי לכם, 11 שנים בעולם הנדל"ן, תקופה של הזדמנות שאני לא מכיר, ולכן אני מדרבן אתכם שמי שלא יזכה, ואני מאחל לכולכם לזכות, לחשוב על להיכנס לשוק. ואתם יודעים מה, תרצו עוד הגרלה, לכו על עוד הגרלה. שימו לעצמכם דדליין, אל תיכנסו לתסמין המהמר, ואל תמצאו את עצמכם ב-2030 עדיין ניגשים לעוד הגרלה ועוד הגרלה ועוד הגרלה, כי שוב, תופס פה הכלל של עדיף ציפור אחת ביד משניים על העץ, הגרלה זה עדיין הגרלה. ולכן אני חושב שעדיף, מי שלא זכה או שאין לו איזה הגרלה ממש קרובה בפתח, עדיף לקנות דירה עם ודאות גבוהה לרווח מסוים, מאשר לחכות להגרלה, שהוודאות לזכייה שם נמוכה, למרות שהרווח כנראה יהיה גבוה יותר. זה ככה שנייקל שלי. למי שזוכה, ניתוח שוק מעמיק, ולמי שלא זוכה, ממש לחשב צעדים ולבחון אפשרות לכניסה לשוק הזה באופן עצמאי. זה בגדול. חברים,
ערב טוב, מקווה שהזום הזה עזר לכם, אני אשלח לכם גם את הסיכום שלו, גם את הטבלה של סיכויי הזכייה, שהיא טבלה ששווה זהב בעיניי, יש בה המון פילטרים, ותפלטרו אותה בצורה פשוטה, תמיין לי לפי עיר ולפי סדר הזכייה בסדר יורד, וזהו, אם יהיה לכם עוד שאלות, מוזמנים בפרטי, בכיף, בשמחה. אני אתייחס פה לשאלות, אז מוזמנים להישאר לשאלות, וזהו, שיהיה ערב טוב, תודה לכולם, תשמרו על עצמכם המילואימניקים. ובהצלחה רבה. מי שזוכה, שייתן לי ככה איזה וואטסאפ, זה, מבחינתי זה ככה תגמול שלי מהזום הזה ומהקבוצה ומהכתיבה של התוכן, זה התגמול מבחינתי ככה לדעת שוואלה עוד מישהו זכה קצת בזכות דיוק שיצאנו לעשות ביחד. אז זה במילה אחרונה. אני מתחיל להתייחס לשאלות, מי שיש לו מוזמנים לכתוב. שואל פה, שוב פעם, שואל את עדה, סלח לי שאני לא זוכר את השם שלך, למרות שדיברנו בטלפון. אז בעצם אם הבנתי נכון, כדי להבין אם פרויקט מסוים רלוונטי לנו, נכון להחשיב לפי המחיר למטר ל-100 מטר דירה, נכון? בגדול, שוב, למה אני עושה 100 מטר? א', כי זה קל לחשב, אם אתה קונה באזור של 15,000 שקל למטר, אתה מוסיף שתי אפסים, הדירה שווה 1,500,000. למה זה לא לגמרי מדויק? א', כי יהיו דירות של 80 ומשהו מטר, זה הדירות שלושה חדרים, ויהיו דירות של ארבעה חדרים קצת יותר גדולות, ויש פה את הסיפור של חנייה, ויש פה את הסיפור של מרפסת, אבל בעיניי 100 מטר זה כלל ברזל די טוב. אם תרצה תעגל טיפ-טיפה למעלה, זה כנראה יהיה הממוצע. כוחות הביטחון, שהם מנועי מילואים, אני זוכר שדיברנו על זה, כי התפקיד שלהם לא מאפשר להיות גם וגם, בעצם אין דרך להגדיל את סיכוי ההעסקה מהבחינה הזאת, לצערי לא, אני חושב שזה אבסורד, כי בעיניי כוחות הביטחון עושים עבודה לא פחות חשובה מצה"ל, אבל כרגע ההגדרה היא למילואים, מילואימניקים, אני יכול להגיד לך שהמ"פ שלי במילואים, אה, אני משמש כמפקד צוות, המ"פ שלי הוא איש קבע, הוא עושה את זה כתפקיד נוסף, ויש לו אפס הטבות של מילואימניקים, למרות שהוא עושה מילואים יותר מכל אחד אחר מאיתנו, כאילו כמות ימים סביב התפקיד שלו במילואים, ובסוף הוא עדיין עושה את זה מתוקף תפקידו בקבע. ממש ממש תודה, היה משמעותי, שינוי תודעתי קריטי, איזה כיף, חברים, כיף. אולי גם במילה אחרונה, מי שירצה, אמרתי את זה בהתחלה, שוב, זה לא איזה זום שיווקי, אמרתי בהתחלה מה אני עושה. אם יש לכם חברים, או אתם, או חברים, שרוצים לקנות דירה בשוק החופשי, זה מה שאני עושה, זה מה שהחברה שלנו עושה, עוזרת לזוגות צעירים לקנות דירות בשוק החופשי למטרת השקעה. אנחנו מחפשים הזדמנויות, אנחנו קונים עוד דירות יד שנייה בפרויקטים של פינוי-בינוי, בעצם דירות שיהפכו להיות דירות חדשות עם רווחים משמעותיים בפוטנציאל, או שאנחנו מגבשים קבוצות, לפעמים מילואימניקים, לפעמים סתם קבוצות של משקיעים, ואנחנו מגיעים ליזמים היום, אמרתי לכם שאנחנו בתקופה מרתקת, שהיזמים ממש ממש צריכים אותנו, ואנחנו באים אליהם 5, 10, 15, בשיא הגענו גם 30 רוכשים שהתאגדנו יחד, וקיבלנו הנחות משמעותיות, הנחות של 5 ו7 ו8% ממחיר השוק, 10.90, 20.80, פטור ממדדים, עשינו עסקאות מעולות, ולכן אם יש לכם אנשים שאתם יודעים שמחפשים עסקאות טובות להשקעה, זה המיקוד שלנו, מלווה משקיעים, בשונה מתיווך, אנחנו תמיד רק מהצד של הקונה, מלווים אותו יד ביד, זה ככה אני מאמין שלנו. אז אם תרצו, בשמחה ובכיף. נועם, תודה, נעדכן אותך בעזרת השם, תודה רבה. ויובל, עד איזה שלב מותר לוותר על הזכייה ללא השלכות? קודם כל עוד ההגרלה לא נסגרה, אני יודע שזה לא מה ששאלת, אבל כל עוד ההגרלה לא נסגרה אפשר לשנות את הבחירה שלכם. מרגע שזכיתם, אתם יכולים לבטל את הזכייה שלכם מתי שתרצו. מתי כבר אי אפשר? כשחתמתם על הדירה, בעצם כשהיזם קיבל היתר בנייה, והוא קורא לכם לבוא לחתום, אתם יכולים לא לבוא. יכולים לבוא ולהחליט שאתם לא חותמים. אבל אם הגעתם וחתמתם, נגמר האירוע. ולכן, יש לנו פה אופנועים מתחת לבית, ולכן אה, הביטול של הזכייה הוא עד החתימה על העסקה, ולכן יש לכם הרבה זמן. למה אני לא ממליץ לי מערכים? על זה משתי סיבות. אם אתה מבין שאתה לא הולך לחתום על העסקה הזאת, אחד, חבל על הזמן שלך, תבטל ותיגש להגרלות אחרות. זה נקודה ראשונה וחשובה, זה מה שאתה תפסיד. דבר שני, אם אתה מבטל את הזכייה שלך, זה מפנה מקום למישהו אחר. בעיניי הגון, שאם הבנת ב100%, שוב, אני מניח שמדובר פה על התלבטות, אבל אם הבנת שאתה לא הולך לגשת שם, תחשוב איזה חסד תעשה עם בן אדם שתגיד,
אני מבטל, טק, פתאום מקבל הודעה, מי שהיה מספר אחד מתחת לזכייה, הוא היה ברשימת המתנה, פתאום נכנס פנימה. נשק לך את הידיים והרגליים בלי לדעת שזה אתה, ולכן אני ממליץ שברגע שאתם יודעים שאתם לא רוצים, פשוט לבטל את הזכייה. כמה כסף צריך להכין בשביל הצמדה למדד? יפעת, שאלות של מתקדמים. בעצם, המחירים פה צמודים למדד. ואני מודה שלא קראתי את הניואנסים שם עד הסוף, אבל אני מניח שרק 40% מהדירה, זה החוק החדש של סמוטריץ', רק 40% מהדירה צמודים למדד, ושתיים, אני חושב שהמדד הוא מוצמד רק מתאריך מסוים, לא יודע להגיד ממתי, ולכן צריך לקרוא שם בתקנון. אבל לצורך העניין, אם המדד מתחיל לדפוק מהיום שזכיתם בעסקה, אז צריך להכין את עצמכם לזה שכל שנה נניח בממוצע המדד יעלה ב3%, אז דירה נניח של 1,000,000 שקל, זאת אומרת שוב, אולי נגיד על זה, שוב, זה שאלות של מתקדמים, אז אני מקווה שאנשים פה לא מאבדים את הצפון, אבל נגיד דירה של 1,000,000 שקל, רק 40% ממנה צמודים למדד, זאת אומרת רק 400,000 שקל. אם רק 400,000 שקל צמודים למדד, והמדד אמור לעלות בערך בסדר גודל של 3% בשנה, עושים חישוב מה זה 3% מ-400,000 שקל, זה 12,000 שקל. זאת אומרת, צריך להכין כסף, 12,000 שקל על כל שנה בסיפור הזה. אז אם עכשיו אנחנו מבינים שייקח 4 שנים עד שנקבל מפתח, אז אני מכין 12,000 שקל כפול 4, שווה 48,000 שקל, זה הסכום שאני אכין בצד. כן חשוב להגיד שבמקרים נדירים, אני שמעתי על זה מאיזשהו יועץ משכנתאות, אפשר לקבל, להגדיל את המשכנתה גם על המדד באופן חלקי. אני עוד לא התנסיתי בזה, אז אני לא יודע להגיד בוודאות. אבל כן, זה דבר שהוא אופציונלי. זהו, חברים, אמרנו עד 10, אז יש לנו פה 3 דקות. אם מישהו רוצה לשאול עוד שאלה, בכיף ובשמחה. יופי. אז אני רואה שאין שאלות. נגיד תודה לכל מי שאני רואה כאן, חלקכם אני מכיר, דביר, ליאור, יפעת ויובל, ושאר האנשים, הופה, יש פה עוד אנשים. בסדר. חבר'ה, שיהיה הרבה הרבה בהצלחה, איתמר, דידיה, שאני רואה פה, שיהיה לכם הרבה בהצלחה. מוזמנים מזה שאלה ככה שרלוונטית לכולם, לשאול אותי בפרטי, אני אפיץ אותה בקבוצה. הצלחה גדולה לכולם, ובעזרת השם, או מחר, או מיד אחרי סוכות, אני אפיץ את כל המידע שדיברנו, גם הקלטה, גם את הטבלה, נפיץ הכל בצורה מסודרת. וזהו, שיהיה בהצלחה. תודה לכולם, תודה דביר. אה, איזה כיף, איזה כיף. יאללה, כתוב לי פה בשורות טובות. יאללה, לילה טוב לכולם, להתראות. בהצלחה.